בציון, מה שלומכם? תודה, אני בסדר, ישנתי בסדר, הכל טוב. איך אתם? ישנתם טוב? אחלה, יופי, אני שמח. רגע, יש לי איזה, נקרא איזה חוב. אני רוצה לפרגן למישהו, לשמח מישהו ושני מישהוים אפילו. אז נתחיל עם סגב תורג'מן. סגב תורג'מן הוא נער חביב מאוד ואהוב מאוד שחוגג בר מצווה. ובגלל הבלגן של הקורונה והזה, זה יהיה מצומצם וזה יהיה קטן, כמובן אחת תפילין והכל. אנחנו רוצים לשמח אותו מכאן. היי, אתם כבר רואים פה את לירן יקוטי? בוקר טוב, בוקר טוב לכולם. זה מה שהוא יגיד לסגב תורג'מן על הבר מצווה שלו. סגב, אז קודם כל שיהיה לך המון המון מזל טוב. כמו שכתוב בתורתנו, ויעזוב הנער את חבריו, ויגש ביום ההוא להשלים את המניין. איזה תורה זה כתוב? לא ראיתי, אני קורא תורה. תורה שלנו, של שנות ה-80. יש לך משהו להגיד גם לאור קריאף שחוגג את יום הולדת? אנחנו אומרים, ככה אנחנו, תוכנית של... ואור קריאף, אני רוצה גם לאחל לך. ואור קריאף זו בחורה, שהיא גם... שהיא חוגגת? יום הולדת. יום הולדת. אני שמח אותה, אנחנו באנו לשמח. אז מזל טוב, אור קריאף, עד 120 כ-20. באמרית אנחנו מברכים ונוטים לברך ככה. האור נגרת הסנגאו, קרננה סלייטנטה. עכשיו האמן? אמן. אז מזל טוב לאור קריאף, ליום הולדת עד 120 וכל הברכות. הנה, יש לנו, סיימנו את חובותינו לאנשים הטובים והיקרים שצריך לשמח אותם, כי באנו לשמח, זו המטרה שלנו. מה שלומך, לירן יקוטי? ברוך השם, טוב, טוב. מקווים ככה לעבור את המצב הנורא הזה, ולחזור לשגרה ככה בריאה ותקינה. אנחנו, בעזרת השם, אנחנו אנשים מאמינים. בעזרת השם. אנחנו מודעים לזה שזו גזרה מאת השם, ואנחנו מתמודדים אותה איתה כמו שמתמודדים עם גזרה. בתחנונים לבורא העולם שיציל אותנו. נכון, ונראה לי שיש אור בקצה המנהרה. אני חושב שאנחנו בדרך הנכונה. כן, כן, אתה הבנתי שאתה כבר אחרי החיסון השני, אתה כבר יכול כאילו... כן, אני רשאי... מי שאחרי החיסון השני, אחרי שבוע מהחיסון השני, אתה כאילו... אם אתה ליד מאומת, אתה פטור מבידוד. כן. תשמע, זה לא, אנשים לא... לא יודע אם כולם יודעים את זה, שזה... כן, אתמול דווקא שמעתי את זה, שדיבר אחד הנציגים הבכירים משרד הבריאות, שהוא אמר, אחרי החיסון השני, יש לנו פטור מבידוד. לגבי המסכות, עדיין אנחנו צריכים לעטות מסכה. וזהו, אבל עצם העובדה שאתה פטור מבידוד, זה כבר נותן לך איזשהו מרחב של חופש כזה, שאתה אומר, יואו, לא יקלו אותי עוד פעם בבית. בלי ספק. אז אתה מרגיש טוב עם זה. נראה לי שזה צעדים נכונים. נכון, תוך חודשים ספורים אני מעריך ומקווה ומתפלל שאנחנו נהיה המדינה היחידה בעולם שאזרחיה יכולים לשוטט חופשי, לחגוג בשמחות, בבר מצוות. אולי סגב תורג'מן יעשה בר מצווה עוד פעם, עוד מסיבת בר מצווה, אז נוכל להשתתף. ונוכל לצאת לבתי מלון, ועוד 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 ועוד, כשכל העולם מסתכלים... רק שלא יהיה מני. כל העולם מקנה. שלא יהיה כמו פנגו, יצטרכו להטעין אותנו כדי ללכת מעיר לעיר. יש לדעת עם המוטציות האלה שכל 5 דקות, המוטציה הדרום-אפריקנית, אני מפחד מהמוטציה הצפון-אפריקנית, זה מוטציה מרוקאית. אני הפסקתי לעקוב אחרי המוטציה. היא באה וזוהמת. שאלוהים ישמו. מה אתה אומר? הפסקתי לעקוב. תצא המוטציה הזאת, תבוא מוטציה אפריקאית, אחרי זה תבוא מוטציה כזאת. אתה יודע כמה מוטציות בדרך? אבל אין טיסות, זה המזל. כי משם מגיעים המוטציות. אבל תדאג. אני חושב שהם לא יודעים שחייה, מוטציות יודעות לשחות, אני הייתי בקורס שחייה מלא מוטציות ויודעות גב, יודעות חזה, מעורב. זה הפחד שבקיץ המוטציות יגיעו מהים כבר. כל מדוזה עם מוטציה על הגב, אלוהים ישמו. אנחנו נצח גם את המוטציות, כי יש לנו בורא. בורא העולם. נכון. יש לנו את בורא העולם. אז אנחנו נצח את כולם בסוף. אנחנו, אתה יודע, העם היהודי. נכון. ונצח כל דבר ושורד. בעזרת השם. אז בואו נתחיל ככה להתעצבן קצת על הבוקר. לפני שאנחנו... אנחנו קודם מתעצבנים אחר כך רגעים. קודם זה בשעה... מתקדם לאורך התוכנית. בואו נראה איזה כמה ציוצים. זה יאיר לפיד. אני אפילו מתקשקה, חוק אחד לכולם, מה הם היו עושים. מפעילים את המשדרה במקומות גדולים, אוכפים את החוק בלי למצמה, אנחנו היינו עושים, כאילו מה, כן, יאיר לפיד הוא גיבור גדול, יאיר לפיד בלכתוב ציוצים, הוא המנהיג הכי דגול בעולם, וכהנה וכהנה, מחמאות ליאיר לפיד, אין על יאיר לפיד, אין על זה, אבל את כל הדבר הזה, אתה יודע, אנחנו לא אהבנו לראות את התמונות האלה, אנחנו אנשים ש... אגב, גם היום,
מה התאריך היום? הראשון לפברואר 2021. גם היום אני, מני, מנחם אסיאג, מסרב בתוקף לשנוא חרדים. אני אוהב חרדים, למרות התמונות הקשות והלא נעימות והלא יפות והלא טובות ואפילו המסוכנות שראינו מאתמול. אמת. אוקיי, אבל אני גם ראיתי תמונות משלשום. על זה אני רוצה לדבר. ראיתי גם תמונות משלשום, לא רק מאתמול. ומשלשום ראיתי קבוצה ענקית, לא יודע אם כזאת, כמעט באותו גודל, רק אולי פחות צפופה, של פריבילגים, שעושים מה בראש שלהם, והכל בחסות בגץ ובחסות כחול לבן, מפרים את ההנחיות, כי הם מוחרגים. זאת אומרת, במדינת היהודים, בשנת 2021, מותר להדביק ולהידבק במגפה עולמית מטורללת ומטורפת, בתנאי שאתה מפגין נגד בנימין נתניהו. ומתי אתה מפגין? כשיש תאריך בחירות, והכרעה תהיה בקלפי, אבל עדיין מחריגים אותך שאתה יכול להפגין, ואתה יכול להדביק ולהידבק. עכשיו, תחשוב עכשיו, גן ילדים, אני אתן לך, יקוטי. גן, הנה, אנחנו רואים עכשיו את התמונות מבלפור, שזה, אני רואה פה צפיפות אדירה, אולי קצת פחות מרווחים, קצת יותר מרווחים אולי בין מה שראינו בהלוויה, אבל אני טוען שאם בהלוויה לא הייתה אלונקה עם גופה, אלא צוללת שכתוב עליה לך, אז אני חושב שהמונולוג של, למשל, של עודד בן עמי אתמול היה שונה לגמרי. אבל זה כל ההבדל, זו הצביעות המטורללת והמטורפת. ואני רוצה לשאול אותך, יקוטי, הגן של הבן שלך, אוקיי? יש בגן קבוצה של מתוך 30-40 ילדים, 5-6 ילדים שרק להם מותר להיות בארגז שרול. איזה צעקה הייתה קמה מצד ההורים, ועודד בן עמי היה פותח במונולוג, וגן בישראל יש קבוצה מוחרגת של פריבילגים שרק להם מותר להיות בארגז חול, והילדים האחרים משתגעים מזה. נכון שזה היה משגע את כולנו? סתם, מדבר איתך רק על ארגז חול. פה מדובר על חיי אדם, על בריאות. זה שמחריגים קבוצה נכון, שלמה, נכון. שלהם מותר לעשות הכל. ומדובר פה, אני לא מבין איפה, גם שופטי בגץ וגם אנשי כחול לבן הפופוליסטים, הזולים, וכל מי שאפשר את הדבר הזה, בשם הדמוקרטיה, כאילו מותר להרוג אנשים, מותר לסכן חיי אדם בשם הדמוקרטיה. אז אנשים רואים את זה, שאני לא ממש מצדיק, אבל אתה יודע, החרדים, תמיד יהיה להם את הקייס הזה ואת הטיעון הזה. מה אתם רוצים איתנו? אגב, גם הערבי, הייתה הלוויה גם של ערבים, של איש דת מוסלמי שהייתה ענקית, שאגב, פחות קיבלה תשומת לב, כי זה לא חרדים. התקשורת אוהבים להיכנס בחרדים. אבל אני אומר, האנשים האלה, הם כולם צרכני תקשורת, כולם רואים מה הולך בבלפור, בפעם, או אפילו פעמיים בשבוע, ובכמה מוקדים, רואים את זה ואומרים, יאללה, באמת, נו, אם להם אפשר, להם זה מה, יש רב גדול שנפטר, או איש דת מוסלמי שנפטר, אני רוצה לכבד אותו, הם באים, ואגב, בבלפור, מה ההבדל? גם בבלפור לא מכבדים אף אחד. בבלפור באים לערער את יסודות הדמוקרטיה, ובאים להשמיץ ולגדף, ובאים להסיק שוטרים, ולתקוף שוטרים, ולנסות לפרוץ לבלפור לבית, וזה ברדק אחד שלם, זה מה שהם באים לעשות. פה אנשים באו לכבד את מיתם, שזה גם, אני לא מצדיק, כי זה ימי מגפה, וצריך לעשות את זה לפי ההנחיות, לא מצדיק בכלל. אבל צריך קצת להסיט את הזעם שיש על החרדים והתמונות שרצות יום-יום והאינדוס התודעה והשנאה שמטמיעים פה נגד החרדים, וקצת להסיט אותה לכיוונים אחרים שמאוד מאוד מאוד טעוני ביקורת לטעמי אישי ולטעמם של עוד רבים רבים רבים. יש פה תחרות של ציוצים אנטישמיים כדי להשניא עוד את החרדים, ואני רואה את, ראיתי אתמול בתקשורת כמה אנשים שמנסים להסיט את המשטרה, באמת, אומרים שלא, עכשיו, השוטרים, אני מצדיע לשוטרי משטרת ישראל, באמת, אני מצדיע לשוטרי משטרת ישראל, שמגלים אחריות ואיפוק, למרות שהתקשורת מנסה להסיט אותם כדי שיכנסו בלב הבלגן הזה, ויהיה פה, ושפיכות דמים, זה מה שיקרה, והיו שם איזה 2,000 ילדים בתוך הבלגן הזה של ההלוויה, והם רוצים שהשוטרים ייכנסו, ויעשו שם בלגן עולמי שירוצו תמונות בכל העולם, לראות יהודים, מקסחים יהודים ברמות שלא נראו עד היום. והשוטרים האחראים, החל מהמפכ"ל החדש והמצוין, ועד השוטר הזוטר, מגלים אחריות ולא נוהים אחרי ההסתה של התקשורת, שפשוט מסיתה שוטרים נגד אזרחים.
יש לך משהו להגיד? כן, כן, יש לי משהו להגיד. קודם כל אני מסכים מה שאתה אומר. הקבוצה של החרדים שהייתה אתמול בלוויה, בואו נתחיל מזה שזה באמת לא בסדר. זה באמת לא בסדר, זה לא תקין. לא מצדיקים מזה, זה לא צריך להיות ככה, חד משמעית. אבל אותה קבוצה שייכת לגוף מסוים. המפגינים בבלפור, לא בדיוק שהם מפגינים בבלפור, אבל עדיין לא שייכים לאיזושהי תנועה. כמו שהמשטרה שייכת לאיזשהו גוף. אז תמיד קל לנו ככה לסמן אותם ולשמיץ אותם, כמו שאמרו לי אז בעבר, ששירתי במשרד הביטחון, סיפרו לנו איזשהו... ביחידת נחשון, משהו, נכון? ביחידת נחשון. הייתי ביחידת נחשון, בשירות בתי הסוהר. ותמיד אמרו לנו, כאשר אתה תזרוק איזושהי בננה ברכבת, ויסתכלו עליך, תמיד יגידו, המשטרה הזאת. אוקיי, זה לא השוטר הספציפי הזה ש... עושה את הבלגן, אלא המשטרה הזאת. אותו סיפור זה עם החרדים. חבר'ה, החרדים לא בסדר. החרדים לא בסדר מה שהם עשו. אבל מפה לקחת ולהשמיד שהם עשו והם עשו והם עשו, זה לדעתי באמת המתכונת למלחמת אחים. אגב, גם על המשטרה מדברים. גם המשטרה משמיצים אותם בכל פינה שהם לא בסדר ולא בסדר בכל מיני סרטונים. בגלל זה יש לנו את התוכנית הצנועה שלנו, שאנחנו מגנים על כוחות הביטחון. לגבי האירוע של החרדים. על הצהל שלנו במיוחד, אנחנו שומרים ומגנים עליכם יום, יום, שעה, שעה. לא כמו, אתם מגנים עלינו יותר, אבל כמעט כמו שאתם מגנים עלינו. ובכלל, אני חושב שמשטרת ישראל בכל נושא הזה, כל הסיפור של הקורונה, כל השנה האחרונה, הם קורבנות. משטרת ישראל הם הקורבן, הם מנסים לעשות את המיטב, לשמור על הסדר הציבורי, מיליון לחצים ומיליון זה, ותמיד כולם מכל כיוון תוקפים אותם, והתקשורת הצבועה, המשטרה טובה בעיניהם כשהם תוקפים חרדים, והמשטרה רעה בעיניהם כשהם מנסים לאכוף את הסדר בבלפור, ככה זו התקשורת הישראלית. לצערי הרב, מני, ראיתי סרטון על האירוע של האוטובוס בבני ברק, כן. איך לא נגיד מי עשה את זה ומה עשה את זה, אבל ניתח את האירוע ככה לפרטי פרטים, ואם כל אזרח ואזרח רואה את הסרטון הזה, הוא מבין כמה, לא שהחרדים היו תלית שכולה תחלת, שם היה קצת מאומות וכאלה, אבל האירוע והצטה בכלל לא היו שייכים, זה לא אדם חרדי שהציא את האוטובוס. לקחו את הדברים שנראה להם טוב להאשים, ופשוט הלבישו אותם על החרדים. והוא מפרט בסרטון פשוט כל דבר, ממש כל דבר. שימו לב, מצאו את החשוד, הנה החשוד, הוא בכלל לא דתי. ראיתי ושמעתי, כן, יש פה... זה הזוי. וזה המתכונת למלחמת אחים, כן. סילוף של מציאות. שאלוהים ישמור אותנו ממש. מהתקשורת הישראלית, לא מערוץ 20, מהתקשורת הישראלית שמדובר 11, 12, 13. או שהתאזנו. לא, זה לא יקרה, זה לא יקרה. פשוט אתה יודע, יש כמה יחידי סגולה כמו עמית סגל והדוקטור אבישי בן חיים שמנסים להשמיע את כולם, אבל זה ממש ממש לא מספיק. נכון. אנחנו נתפלל לבורא. רגע, שנייה, מה אנחנו? יש לנו פה את ספר דברים, חכו. שריך, מנחם. ספר דברים, מומלץ לקריאה יומית, במיוחד בהוצאת הרב ישעיהו יוסף פינטו הצדיק האהוב, מומלץ לקריאה יומית ובשבתות, והסגולות תבונה בעזרת השם, ספר עם עומקים. אמן. שאתם לא מאמינים איזה עומקים יש בספר הזה. אמן. מאז שנכנסתי לקריאה בספר דברים, אני לא צוחק, לא מגזים, חיי השתנו, באמת. תפיסת העולם שלי השתנה, ההבנה שלי השתנה, האמונה שלי התחזקה, ודברים שנראים אחרת, באמת, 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 אני ממש ממליץ, ואני בהמשך אמליץ לכם גם לפנות אליי בפייסבוק, הנה, בהמשך, הנה, זה ההמשך הגיע עכשיו, אני אומר, בהמשך זה הגיע עכשיו, מי שרוצה ספר דברים, בלא עלות, או כך נאמר ישר כול, בלא עלות, באמת, יפנה אליי בפרטי, בפייסבוק, ואני אדאג לנו למשלוח, ללא עלות גם במשלוח, הכל אלו, ולמה? כי הרב ישעיהו פינטו, הצדיק רוצה להפיץ את הספר הזה ואת הקריאה בו לטובת עם ישראל ולא לטובתו האישית, ואני מאחל לו מכאן בריאות ורפואה שלמה בזכות כל המצוות שהוא עושה, וזו אחת המצוות להפיץ תורה בעם ישראל, חשוב ללא עלות. ותודה ליניב אבוטבול, הצדיק יניב אבוטבול, שיש לו חברת משלוחים, שהוא לקח על עצמו, אמר לי, תביא לי מי שאתה רוצה שאני עושה לו משלוח בחינם כמובן, עם ספר דברים, שגם הוא בחינם, הכל בחינם, הכל, גם הקוטי פה בחינם. אמא שלי כפרה עליה, אמרה לי השבוע. בחשבונית, אמרתי, חינם, אחי, גם אני חינם, כמעט. הכל חינם. הכל חינם. אני אומר, גם אמא שלי השבוע אמרה לי, לירן, אני בזכותך קוראת את ספר דברים. באמת, אז אני אוהב אותך אמא וכל הכבוד. אבי, איך, תזכיר את השם של אמא שלך? דינה. דינה, אנחנו, מה זה אוהבים? משתגעים עלייך ועל בעלך ששמו בישראל? השם ישמור אתכם. השם ישמור אתכם, איזה שם זה? שם ארוך. מה? של? של אבא.
אבא שלי זה ג'אני, משה יקוטי. משה, ג'אני ודינה יקוטי, אנחנו אוהבים אתכם, ותודה על הביצים שפעם שלחתם לי מהמושב. אז עד היום אני שומר אותם, נשבע לכם. יהפכו לביצים קשות עם הזמן, אבל אחלה ביצים. טוב, אנחנו מתקדמים, רוצה להתקדם? קדימה. יאללה נתקדם, אחרי שיוחאי יגיד לי מה האייטם הקרוב, אז אנחנו נתקדם. נתחיל עם סרטון, בוא נתחיל עם סרטון, ואז נעבור לרעיון הראשון, בבקשה. אני נוסע, אני לא עוצר, ואני לא חוזר אחורה. אוי ואבוי אם כולם היו חושבים אותו דבר. ואיזה יופי שאתה לא חושב כמוני. סוג של מסע, אני קורא לזה לרכב על שני סוסים. ואהבת לרעך כמוך, אהבה זה משהו שעובדים עליו. בום, התקבלתי. נשים, כסף, נורא נוצץ. איזה טיפ הולך להיות לי. סטופ. עשיתי משהו שלא עושים, הקהל לא מכיר אותי, ואתה בונה געגוע. גבר צריך שורה תחתונה, זוויות, פוקוסים. על מה מלחמה? משהו התפרק שם. יקוטי יקירי, אתה בטח יודע מי הבחור היפה. אתי רביץ, קודם כל אני מאוד אוהב אותו באופן אישי. גם שחקן, גם יוצר, בן אדם מדהים. מה קורה, נתי? אמרת הכל, אז אין מה לדבר איתו, אמרת כבר הכל. אה, הוא פה על הקו, נתי רביץ, יקירנו, מה שלומך, בוקר טוב. מה שלומכם, רבותיי? האמת שאני שומע אתכם עם רעשי רקע. יוחאי, האם שומע יש רעשי רקע? נתי טוען על רעשי רקע. מנסים לטפל, אנחנו נטפל. אני שומע אתכם כזה מעורבל. אנחנו שומעים אותך די טוב. אבל בכל אופן, בוא נתחיל. מה שלומך? איך אתה? מה קורה? נתי, נתנאל. נתי רביץ. אתה שומע אותי? רוצים לטפל בזה ונחזור אליו עוד מעט? הלו? הלו? אני שומע, נתי שומע אותנו? רגע, הלו? כן. אנחנו... נתי, שומע? הלו. אני שומע אותו. אני גם שומע אותו. אני גם שומע אותו. אתה שומע אותנו? אני שומע אותך. אנחנו שומעים אותך. בסדר, בוא נתחיל. אני מקווה שתוך כדי, אתה יודע, נשמע אותך יותר טוב, והצופים ישמעו אותך יותר טוב. אז בוא נדבר. קודם כל, מה שלומך? אנחנו מתחילים עם מה שלומך. זה ההתחלה. ברוך השם, שלומי טוב. באמת ברוך השם. מה שלומכם? אנחנו גם ברוך השם, אנחנו בכלל לא אוהבים אנשים שאומרים ברוך השם, זה כבר עושה לנו טוב שאנשים אומרים ברוך השם. אנחנו ראינו עכשיו קטע מתוך איזה מופע אישי שלך, משהו. הרצאה זה, אני חושב. זה סוג של הרצאה, אני איזה מופע מוזיקלי כזה. אני שומע אתכם לא טוב, אולי תתקשרו אליי שוב? כן, אז אולי, טוב, יוחאי, אנחנו נצא להפסקה וננסה לשפר את הקו, כבר חוזרים. אוקיי, מטפלים בזה, כבר שושבים אליכם הפסקה קצרה. וחוזרים עם נתי רביץ. ביי. אהלן חברים, אגב הלייב שמני אסיק תוכנית הבוקר כרגע לא השתבש משהו, אבל התוכנית מופיעה בלייב בדף של ערוץ 20. אז... מי שרוצה, אתם כבר רואים אותי פה, אז למי אני מדבר בכלל? אם אתם רואים אותי פה, מה אתם צריכים את הלייב? איזה טמבל אני. אבל בסדר, יש לייב בערוץ 20, אוקיי. ועכשיו אנחנו עם קו תקין כמו שצריך, עם קולו הצלול, נתי רביץ יקירנו. תגיד לנו, דבר איתנו עם קול צלול. אהלן. או, זה הנתי שאנחנו מכירים. כך אנחנו רגיל משמוע את נתי. אחינו יקר, תספר לנו מה ראינו מקודם. אתה, מה, יש לך איזה מופע כזה? אישי, מוזיקלי, תספר לנו. כן, אני בעצם בעקבות הקורונה נוצר מצב שבו לא הייתה לי גישה לקהל דרך התיאטרון, והתחיל להתכנס, כל העם ישראל התחיל להתכנס לתוך עצמו, אני ביניהם גם כן, ו... הסתכלתי על החיים שלי וראיתי אדם שהוא בעצם מקליט אלבום פעם ראשונה, גרוש פעם שנייה,
נשוי פעם שלישית, אבא פעם רביעית, בעשור החמישי לחייו. ואני בעצם, יש לי רומן עם המוזיקה כבר שנים, ואני, היו לי כל מיני הקלטות שעשיתי, שגנזתי, שלא הייתי מרוצה מהתוצאות שלהם. אני עכשיו עובד על סינגל, חומרים שאני כותב ומלחין, ואני מביא בעצם בתוך הדבר הזה, בתוך המופע הזה, אני מביא גם את התובנות שרכשתי מדברים שקרו לי בחיים, כמו להיות אב גרוש. זאת מציאות לא פשוטה לאב גרוש בישראל, ואני חולק את התובנות שקיבלתי, והייתה לי מלחמה לא פשוטה עם גרושתי גם, ואיך למצוא אהבה בפעם השלישית, עוד להאמין באהבה ובקשר הבלתי מנותק הזה, למצוא את האהבה הגדולה, ותובנות שיש לי גם כן על מה זה בכלל גבר, אישה והיחסים, ונורא נורא מורכב, אני מביא את ה... את הדרך שלי לתוך הדבר הזה, ובעצם להיות פעם רביעית, להיות אבא בגיל 50, להחזיק תינוק, זה קטע מטורף בפני עצמו. תספר את זה לאחי, תספר את זה לאחי, לשלום, שהוא בול אותו, בול אותו מצב, כן. כן, כן, הוא פרופסור. תגיד לי, בטח יש מוטיבים קומיים, נכון? בתוך הדבר הזה, כי אתם משפחה של... אני עוד זוכר, אתה יודע מתי הכרתי את נתי רביץ ואת אח שלו? לסדרה שאולי. לא, לא. גילם שאולי משהו. אבא שלהם הוא אחד הבדרנים, התותחים. ראיתי אותו לפני, בקאמל, לפני יותר מ-25 שנה. כן, כן, יותר. אני חושב בשנת 93, כששלום התחיל בקאמל, אז אבא שלהם, תזכיר את השם של אבא שלך? לני רביץ. אבא שלו היה עושה סטנדאפ עם המבטא האמריקאי שלו, חצי באנגלית, חצי בעברית. אבא שלי מטפל בפיתח שיטה לטיפול בדרך של הומור, והוא מרפא אנשים דרך ההומור והצחוק, והוא מסתובב בכל העולם, נותן הרצאות וסדנאות. איש מצחיק. אבא שלך נולד מאוחר, מוקדם מדי. אבא שלך היה נולד בשנות ה... 70-80, הוא היום סטנדאפיסט אולי מספר אחת בארץ. או שעם הקורונה היה צריך להיוולד עכשיו. כן, אגב, יש לי דוד כזה, דוד עמרן. דוד עמרן המרוקאי, עליו השלום. וואלה, אחד האנשים הכי מצחיקים בעולם, לא יעזור כלום. אבל הוא גם נולד 900 שנה לפני הזמן. ככה זה עובד, אבל בסדר, הכל, כל אחד ואהוד שלו. בדיוק. אז יש לך גם דורון, דרך שלך דורון גם מתעסק בסטנדאפ שנים ארוכות. נכון, נכון. דורון זה אחד האנשים הכי מצחיקים בטבל. הוא קרטון, הבן אדם הזה הוא סרט מצויר, מהלך. כן, כן. מכירים, מכירים. אגב, ראיתי אותו כשאבא שלך הופיע אז, גם דורון הופיע. אתה התעסקת אז עם כסף קטלני. ואתה הלכת לאודישנים לכסף קטלני. נראה לי הוא לא זוכר מצאת הסדרה הזאת. כן, זו סדרה בערוץ 2 של שנות ה-90. דווקא אני לוקח את מה שנתי אמר להם, מקומות טובים. אתה אבא צעיר, נתי. ברוך השם, וקודם כל, גם כל התפקידים שקיבלתי בשנים האחרונות הם תפקידי אבא, ואני מביא גם בתוך המופע, אני מביא את העניין הזה של מה זה להיות אבהות, המשמעות של הדבר והחינוך. וגם הייתה לי לפני משהו כמו 18 שנה, כשנולד הבן הראשון שלי, הייתה לי שבירה חזקה לכיוון, בתוך החיים שהיו לי, עם הקריירה שהייתה לי, שברתי חזק לכיוון התחזקות. כן, מערוץ הדברות, אני זוכר ש... פתאום ראיתי אותך בערוץ הדברות, אני זוכר, זה נכון. כן, הייתה לי תוכנית בערוץ הדברות, נכון, עונג שבת. שתי עונות מוצלחות, ברוך השם, וזהו, ומאז אני בעצם, הייתה לי, אחרי השבירה הזאת לכיוון היהדות, הייתי ממש אורח חיים חרדי במשך שנתיים וחצי. וואו, חרדי? חרדי? זה לא ידעתי? כן, כן, למדתי בישיבה, וכמעט לא עשיתי שום דבר, לא עניין אותי שום תפקיד. הייתי באורות חזקים מאוד, ואז נוצר... אבל משהו, משהו ביבע בך. נוצר לדעתי על הבמה ולקהל ולצורך להתבטא
ובעצם הבנתי שהקדוש ברוך הוא, דרך הרב שלי, הוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא נתן לך כלים וכישורים נכון. כדי לשמח ולהגיע ללבבות של האנשים, אז לך ותעשה את זה. איזה רבנים, איזה רבנים פרגמטיים, לא, אני חייב פה להתעקש איתך, הרבנים הפרגמטיים ש... אנשי העולם הגדול, אני קורא להם, כמו הרב דוד אבוחצר, שיחיה אמן, שהוא אחד המקובלים הגדולים בארצנו, אמר את אותו דבר ליוסי וידר, חברי, שיושב איתי פה פעם בימי שבוע, קומיקאי יוסי וידר, אמר לו את אותו דבר, לך לשמח אנשים, זה הייעוד שלך. למה אבל? אתה יודע למה זה נתי בעצם? אתה מבין למה אבל? ברור שאני מבין. קודם כל, הרב יוסי גינסבורג זה באמת, כמו שימני אמר, זה אחד האנשים ש... שהוא באמת, הוא לא רואה, אין לו מחיצות. הבן אדם רואה פנימה, הוא רואה רנטגן. אוקיי, אבל מה שהוא רואה... הוא הבין טוב מאוד מה התפקיד שלי, ושאני צריך להתחבר למען, הקדוש ברוך הוא נתן לי את הכלים האלה לא סתם. ולמה, נתי, בתור שחקן, בתור שחקן מאוד מוצלח, שאני ממש... הייתי עוקב אחריך ורואה אותך, למה? אני תמיד טוען דבר מאוד מאוד פשוט. כמעט את רוב המקצועות אנחנו יכולים ללמוד. שני דברים אי אפשר ללמוד. זה משחק וחוש הומור. פעם שמעת על לימודי חוש הומור, פעם שמעת על לימודי משחק, פעם שמעת על שירה חוץ מפיתוח שירה, זאת אומרת, זה דברים שהרב שלך לא טעה, אתה פשוט נולדת איתם. ולכן הוא שייך את זה לייעוד שלך. וכל הכבוד. פה, אגב, פה התוכנית שאנחנו מרימים לרבנים. אנחנו אוהבים רבנים בתוכנית שלנו. ממש. נתי רביץ אוהב רבנים. אני רק רוצה לשאול בהקשר הזה, אז בטח קצת הייתה התרופפות, בוא נגיד, בבחינת הקיום מצוות, אבל אתה עדיין מגדיר את עצמך מה, מסורתי פלוס, מסורתי? אני שומר מצוות, יש מצוות שאני שומר, שבת, כשרות, נידה, התפילין. וואו. זה המון. זה הבסיס יפה מאוד. בסיס יפה מאוד, שבת. יפה מאוד. כן, כן. אני אוהב אנשים כמו נתי רביץ, אני אוהב אנשים מוכשרים שמחוברים, אני אוהב אותם, כן. איזה מתנה ענקית זאת השבת, אני אומר לעצמי כאילו, מעבר לכל הברכה שהיא נותנת, אני אומר, גם אם עכשיו משה רבנו עליו השלום יורד אלינו עכשיו ואומר, חבר'ה, לא צריך שבת, יאללה, קרחנה, בלגן, אני ממשיך לשמור שבת. כן, ברור, הוא גם לא יעשה את זה, אחי, אל תבנה על משה שיש דברים כאלה, אתה יודע. הוא לא ירד, הוא לא ירד. הנה, יקר, זה מה זה? הוא בקורונה אמר שהוא לא יורד. אתה מחזק אותנו, אתה מחזק את עם ישראל עם דברי האמונה העיקריים. אגב, ברגע שיוצא הסינגל שלך, אנחנו מבקשים שידור בחורה עולמית אצלנו בתוכנית. כשיוצא הסינגל שלך. בעזרת השם, בכיף, בשמחה רבה. נתי, אתה מוכשר? חדש חמה לאחיך דורון ולאבא שלך המוכשרים. אנחנו מאוד אוהבים אותך. כל טוב, ביי ביי. הצלחה גדולה בעזרת השם. שיהיה לכם כל טוב, ברכת השם. תודה, תודה. תבורך, אמן, להתראות. אנשים מחוברים פה בתוכנית. אני מת על נתי רביץ, באמת. שחקן מוכשר. תגיד, אתה יודע לנתח שמות? פחות או יותר. פחות או יותר. אני אשתדל. יש לנו מומחה לניתוח שמות שאתה לא מאמין. אני מתקיל אותו בשמות, רק שתדע לך, הוא אף פעם לא מוכן. עם מי הכבוד? בן שבו, שזו הפינה הקבועה שלו, ניתוח שמות. בן שבו, סוד האותיות. שלום וברכה. סוד האותיות. שלום ושבוע. אפשר להגיד שבוע טוב ביום שני? באיזה יום? שבוע מבורך. באיזה יום אפשר... ברגע, ביום שלישי מה אומרים? חצי שבוע טוב, אני כבר לא... פעמיים כי טוב. צריך... פעמיים כי טוב, כן. צריך לדעת מתי מפסיקים להגיד שבוע טוב. זה כמו מתי מפסיקים להגיד בוקר טוב. שבוע טוב זה שני, שני... איזה שעה אתה יכול להגיד... מפסיק להגיד בוקר טוב ועובר לצהריים טוב. נראה לי שני עד אחר הצהריים כזה זה שבוע טוב. זה שלישי פעמיים כי טוב. צריכים לעבוד על זה, לבדוק. בן שבוע, מה שלומך יקירנו? ברוך השם, ברוך השם מצוין, השתבח שם עולה. יופי, יופי. בן שלנו, הוא טעון, יש לו בראש מחשב שמות מטורף, ואתה... עכשיו אני רוצה להתקיל אותך, יש לי פה אושרת היום, לא יודע, אתמול אהבתי אותה, היא לא רוצה לדבר איתי יותר, היא לא איתי היום, כי היא הלכה ללהקת חמסה לאודישנים. יש לי את יוחאי היום, יוחאי איתי על הבימאי של... יוחאי, יוחאי, אני רוצה שיוחאי, תגיד לנו מה זה יוחאי, מה יש בתוך השם יוחאי? אתה יודע שכשאני מאבחן שם, אני קודם כל חייב לבדוק את מכלול היסודות. ורוב השם יוחאי זה שם שבעצם אותיות המשויכות ליסוד האדמה. אז האדם הזה, קודם כל יש לו צורך ביציבות בחיים, וגם בכללי, אוהב שהדברים נעשים בצורה מסודרת. החשיבה שלו זה חשיבה שיורדת לפרטי פרטים. זה האדם שחייב ללכת, איך אומרים,
מנה מנה, הכל דבר זה ביתיות, לאט, ככה חשיבה שלו. ככה הוא בעצם פועל. הוא לא, אם תעמיסו עליו 20 מיני דברים במכה, הוא התבאס מאוד, הוא לא אוהב. הוא אוהב שהדברים נעשים בצורה מסודרת, בצורה נכונה. הוא מצטיין בכל מה שקשור להעניק שירות לזולת. הוא רגיש מאוד, מאוד מאוד פגיע. קשה לו מאוד להיפתח בדברים רגשיים, אבל יודע להביע את האהבה שלו בעיקר דרך מעשיות, כל מיני דברים מהסוג הזה. זה אדם מאוד מיוחד, אוהב שלום. רגע, תוך כדי אתה מקבל פידבקים, יוחאי אומר שאתה מדויק, מדייק. מדויק, קיבלנו בקונטרול. הכל בחי, רבותיי. זה מחמאה לקבל מיוחאי פידבק כזה, כי אדם כזה לא קל להשביע את רצונו. כי הוא אדם כל כך פרפקציוניסט ושואף להכל שיהיה בשלמות, השלמות עם השלמות. שבים לב. תודה. עכשיו, רגע, עכשיו, אחי, הסתבכת. אתה יודע למה הסתבכת? עכשיו הוא יגיד, תראה מה, עכשיו יוחאי יגיד לי, מה שהוא אמר זה לא הסביע את רצוני, ואז אתה עכשיו מצד אחד, אתה צודק, מצד אחד אתה מתבאס, מה, לא הצבע, כאילו, אתה מבין? יש פה איזה דיסוננס, אבל בסדר, אתה יכול להמשיך. למרות שהוא אמר עליו דברים טובים, סך הכל. בואו נדאג לשמח אותו, שיהיה סבר רצון. כן, אנחנו נסביע את רצונו. הלאה, בואו נעבור לשם הבא. אנחנו, אתה יודע מה? יש לנו את סגב טורג'מן, שהוא ילד חמד של ילד שבר מצווה אוטוטו, ממש עכשיו. אז סגב טורג'ה, מה סגב? המילה, השם סגב. קודם כל, רוב האותיות. רוב האותיות של השם סגב זה אותיות בעצם, האות שין והאות גימל, הן אותיות המשויכות ליסוד האש. אש זה אנרגיות, זה ישירות, זה אדם שהוא כל הזמן בתנועה, לא מסוגל לשבת רגע אחד. וגם האות שין, אם נתבונן על בתורה הגרפית שלה, היא כמו להבה שעולה כלפי מעלה. זאת אומרת, כושר ביטוי, ילד מאוד מאוד חכם. וכבר מגיל קטן ראו כמה שהוא בוגר ואיך אומרים, מראה את השאיפות שלו כבר. אתה יודע, הילדים לא תמיד מראים, אבל הוא לגילו, רואים, הרבה. זה המדם שהוא מאוד חם ותוסף, הוא הרבה הרבה אהבה ונתינה לזולת, זה דבר מאוד מאוד גדול. אבל האות שין בעיקר, מסמל בעיקר אצלו, זה חוץ מיסוד האש, הוא גם מקבל כוחות ממזל הקרב. כי האות שין יש לה כוח גם עם מזל הקרב. זה המזל שלי דרך אגב, זה המזל שלי דרך אגב. זה המזל שלי גם. אה, גם שלך? בטח. או, יפה. אז הנה, תשמעו גם אתם. רק הקרבים מגיעים לערוץ 20. הקרב, למה? כי הקרבים הם נלחמים תמיד נגד השקרים והציות. חשוב להם מאוד האמת, הרוחניות. גם הקרב... פרפקציוניזם. נכון, יסודיים. אצל הקרב לא הייתי אומר פרפקציוני, יותר יסודי. מזל בתולה זה מזל פרפקציוני, הקרבים הם יותר יסודיים, זה דרגה הרבה יותר גבוהה מפרפקציוניסטיות. אוקיי. כי הפרפקציוניסט מגיע. אנחנו מודים לך מאוד, אבל יש לנו הזמנות מיוחדות מהאולפן בירושלים, שישראל, ישראל צמא לשמוע את הניתוח של השם שלו, ישראל. אוקיי, אז ישראל, קודם כל רוב השם הוא אותיות משויכות לאוויר, ואוויר זה מסמל תנועה, זה אדם שלא יכול לשבת רגע, הוא תמיד פעיל. דינמי. הוא אדם, קודם כל, שמאוד מאוד חשוב לו ללכת בדרך שלו. שים לב לאות א', האות א' זה חופש פעולה, חופש מחשבה וחופש הביטוי. חשוב לו מאוד להיות שלם עם עצמו, אבל הכי חשוב לו זה אל תנסה לשנות אותו. זה סיסמת חיים שלו, חיה ותן לי לחיות, אל תנסה לשנות אותי, אני בטוח לא אשנה אותך. והאות א' מסמל את האמת, שים לב, האמת זה הדבר הכי חשוב. מה קורה? אתם מביאים את כל האנשים האמיתיים לאולפן. לא נשארו אנשים. האמיתיים בירושלים, פה הסתם, הפייק. פה זה פייק בקריאת אתא באולפן. האמיתיים נמצאים בירושלים. חלילה. למה כך? חלילה. אז חלילה. כתוב, מצפון תיפתח הרעה, לכן גם בצפון כתוב שיש את כל הקברי צדיקים, המון המון קברי צדיקים דווקא בצפון. אומר את זה, כמו שהצדיקים בעצמם ביקשו להיקבר בצפון. נכון, שמעתי את זה. מדהים. וואו, מדהים. אחינו יקר, אנחנו מה זה מודים לך? יש חידוש בנושא הזה, של הקברי צדיקים, יש חידוש. ממש בקצרה, יש הרבה קברי צדיקים שנמצאים ביערות ליד צפת, ממש יערות, מספרים על הצדיקים שהם מגיעים ולומדים תורה שם וביקשו להיקבר באותו מקום, ולנו היום זה נראה מוזר איך אותו צדיק, רבי יוסי הגלילי או כל מיני צדיקים, קבורים באמצע היער. הם ממש ביקשו להיקבר שם, באדמה, זאת אומרת, מכאן, מאפר הגעתי לאפר השוב. אז הם... פשוט ככה. מדהים. אשריך, וואו, איזה חידוש. אגב, אתה לקחת...
אתה לקחת אותי לקבר של... היינו ברבי אלישע כהן גדול. כן. התנה. בדיוק. עכשיו, איפה הוא קבור? זה היה מדהים. הוא קבור בכפר... כפר דרוזי. דרוזי, בכפר רמי. לא ברמי, בסג'ור. סג'ור, זהו, סג'ור. הוא לקח אותי לסג'ור, נסענו לתוככי הכפר, שעות של נסיעה בתוך הכפר, גלגולים, מעגלים, פתאום מגיעים לאיזה קבר של צדיק, ומה זה שמור? הדרוזים, התושבים נכון. שם שומרים על המקום, לא נותנים חס ושלום שאף אחד יפגע בו, יחלל אותו, וזה יפה. אלישע זה שם אבא, מני, שם התנה הוא. מודים לאחינו הדרוזים שמכבדים את קברי התיקים שלנו. תודה, נכון, הם ממש מטפחים את האזור שם. תודה רבה. אחינו יקר... ישמעאל כהן גדול. ישמעאל כהן גדול, שבאמת הוא דמות אדירה במורשת היהודית. הוא היחיד שהקדוש ברוך הוא אמר לו ברכני. כן, נכון. זה התנה היחיד שהקדוש ברוך הוא. ומפה גם נלמד. מפה גם נלמד שכל ברכה של אדם מועילה. ממי לומדים? מישמעאל כהן גדול. שאם הוא בירך את הקדוש ברוך הוא, נכון. קל וחומר, כל אדם בברכת אדיוט יכול לברך כל אדם. בן שבו בעניינים. בן שבו, כל מי שרוצה ניתוח שמות, יש את הדף שלו בפייסבוק, בן שבו, ויכול ליהנות מהניתוח המדהים שלו. שרחה בן. בן שבו שלנו, תודה רבה. תבורך, אמן. תבורך. כל טוב, ביי ביי. שבוע טוב, תודה רבה. ביי ביי. איזה כיף זה לדעת לנתח שמות. וואלה. תשמע, זה תורה בפני עצמה, גם השמות, גם גרפולוגיה, כל הנושאים האלה. אין ספק. הם מאוד עמוקים, אנחנו לא מבינים אותם. והקטע שאני כל פעם מתקיל אותו, אתה יודע, לא מכין אותו מראש, אבל הוא פשוט שוחה בתוך הדבר הזה. סחטן עליו. אז מה, יש לנו איזה הפסקונת? נצא להפסקונת. כבר חוזרים. מבטיחים להיות פה. חברים, בואו נהנה ביחד, אירן יקוטי, יקירי, מקליפ יפהפה של יעל שרוני, יעל שרוני המוכשרת. לא, לא, לא היא השחקנית שזה, זה, יעל שרוני אחרת ולא פחות מוכשרת. בואו נהנה מהקליפ ואנחנו גם נדבר איתה אחרי הקליפ היפה הזה. בבקשה. Hello.
כל דבר שיש בו מהמקורות, למילים מהמקורות... וואו, ממש מרגש. שזו הסיבה גם שאמרו לי, יש פה זמרת מוכשרת ששרה שיר השירים באיזה עיבוד מיוחד וזה, אמרתי, בבקשה, אני רוצה אותה. איכלנו פה על הקו, יעל שרוני. כל המילים האלה של ערב שבת. כן, בוא נשמע אותה, מאיפה זה הגיע? יעל שרוני? אהלן, בוקר אור. אהלן, וואה, יש את הכל יפה גם כשהיא מדברת. לא, כי האמת, כי יש זמרות, יש זמרות עם קול, אין, מדהים, אחי. כן, הם במיקרופון נשמעות, בוקר טוב. ואז היא עוברת לדבר, בוקר טוב. כן, מה את אומרת? אני רק אתקן אתכם, אני לא זמרת, כן, אני מלחינה, ויוצרת, ורקדנית, ומוזיקאית, ומתופפת. אני שרה, אבל עדיין לא זמרת, כלומר... רגע, אז בקליפ, רגע, אז בקליפ הזה את לא שרת, או שאת תופפת בקליפ? בקליפ אני הלחנתי אותו ויצרתי אותו, ושרות 8 זמרות מדהימות, ויוצרות ומוזיקאיות מדהימות. דין דינבי, זהו. בת חנדרי, שירי גורפינקל, שירי שחר, תמי בן אדר, רבה גל, מעיין ליני, קנת צור. אני עצרתי את כל זה. איזה יופי, איזה יופי. אז אבל לא ראו אותך בקליפ? את היית מחווה קליפ? ראו, בטח, אני על הפסנתר, אני על הפסנתר. אתה על הפסנתר, זהו, כי השתגל, אני ויקוטי פה איתי... אנחנו מתווכחים מי זו יעל. מי זו יעל פה בתמונה, והוא בכלל הצביע, הוא הצביע על הבחור הזה שיושב שם, נשמע לך, הוא הצביע על הבחור, הוא אומר, זה נראה לי יעל. אמרתי, לא... אולי עם הזקן יעל. לא, מה, יעל... יעל היא קודם כל, אני... זה משה דאבול, שעשה לנו את כל המיקס המדהים על השיר הזה. לימור, החברה שלנו מההפקה, המפיקה שמצילה לי את החיים רוב הזמן, המליצה עלייך בחום כזה. הנה, פה עכשיו אני מזהה דין דין אביב. זאת, התבלבלתי לגמרי. כן. היא אמרה לי שאת עובדת עם דין דין אביב ואת יוצרת מופלאה, ואמרתי, תביאו לי אותה, מה זה, שיר השירים. אז איך, את מחוברת לכל הנושא הזה של ה... זה פעם ראשונה שאת מלחינה, מאבדת ומלחינה איזה יצירה מתוך המקורות, או שאת עושה את זה בדרך כלל? האמת שכן. אני, כשפגשתי במילים האלו, הייתי במין מקום ירוד, ואז קצת מקום נמוך, ואז פגשתי במילים האלו, ו... וקרה לי דבר מדהים מול המילים האלה. אני, מקודם גם דיברתם על אותיות, אז כוחם של אותיות ומילים. אני הרגשתי בכוח שלהם ובקדושה שלהם, והם ממש, ובכוח שלהם להרים אותי. ובאותו רגע ממש חיפשתי איזה שיר שככה ירים אותי, ויעלה לי את המצב רוח, ולא מצאתי. אז אמרתי, אוקיי, אז אני ארים את עצמי, וישבתי מול המילים המדהימות האלה, ויצא הלחן הזה. איזה יופי, מדהים. אני רוצה לספר לך שכל שישי, עכשיו גם אין בתי כנסת, אז כל שישי אני יושב, יש לי את הסטנדר הזה שקיבלתי מתנה מיוסי וידר ודבורית וידר, שחשוב שאני תלמיד כמו תלמיד ישיבה כזה. יש להם סכות. אז אני שר את שיר השירים בסלון, ואשתי והבת שלי וזה, והן שומעות את זה, ומה זה נהנות, אין על שיר השירים. שלמה המלך. שיר השירים, גם בתפילה עצמה, אנשים משתוקקים להגיע לשיר אותו, ושרים אותו כל פעם בווריאציה אחרת אצלנו בבית כנסת. כל פעם בצורה אחרת, ותמיד הוא מעניין. אני רק לא שמעת אתכם, כי אני שמעת את השיר. את שומעת את השיר? בכל מקרה, פרגנו לשיר השירים ולך, אז עכשיו את שומעת אותנו? כן, כן, שיר השירים הוא באמת, וואו, מדהים, מדהים. כן, הוא מלא עומקים וסודות, ויש שם את הקריאה שאחרי שיר השירים על הסודות והעומקים שיש במזמור המדהים הזה. מה השלב הבא? מזמור לדוד, אדוני רואי לו יחסר? סליחה, אמרתי. אישה דתייה, יעל, את דתייה, מאמינה? מה הסטטוס שלך? אני מאמינה לגמרי. חילונית, מאמינה, אני גם פחות אוהבת הגדרות. וואי, אני מת, אני חייב להגיד, יעלי, אני פחות אוהבת הגדרות. אני מת על הדבר הזה. לא, יש פה ציבור, אני מת על זה. רגע, לא, אני אומר הגדרות, שנייה, היא בדיוק סיימה, אני רוצה לשמוע. יש הגדרות שמה? אני אומרת שאני פחות אוהבת הגדרות. אני בן אדם, אני מאוד מאמינה, ויש כל כך הרבה דברים בדת שאני... לוקחת ומעריכה, ואני פשוט יוצרת לעצמי את המערכת האמונות שלי. קצת מפה, קצת מפה, קצת מפה, הרבה הערכה, ומאמינה בדרכי שלי. יפה. יפה מאוד, העיקר שאת מאמינה שיש בורא לעולם, וביהדות, וזה מה שחשוב, זה כאילו, לא, אני אומר שיש תופעה שלאחרונה אני נתקל ביותר ויותר של
כאלה שמגדירים לעצמם חילונים ומאמינים. זה משהו שקצת, אתה יודע, לא מתחבר קוגניטיבית, כאילו, לא כאילו מתחבר, אבל בגדול... אבל בגדול זה נכון, כי... יש חילונים בארץ שמאוד מאוד אוהבים את הדת, אוהבים את הדת והיהדות ויגנו עליה בחירוף נפש. לא, גם מה שמסכם לנו את זה, מני, זה באמת, אלוקים אוהב את כולנו. הרי הוא לא אומר לך, אתה חילוני, אני לא אוהב אותך, אתה דתי, אני לא אוהב אותך. אלוהים הוא של כולנו, הוא אוהב אותנו. וכמו שהיא אומרת, כל אחד בונה את האמונה שלו. כי תראה, גם הדת שהייתה לפני 4,000 שנה, השתנתה לנו טיפה. אתה יודע, שינו את ההלכות, שינו... אם אתה זוכר לפני 40 שנה, היה פשוט, כאילו, תשחט את העוף, תאכל אותו, היום יש את זה, יש את זה, יש את זה. אז כל אחד כבר סיגל עצמו אמונה, אלוהים הוא של כולנו, ויש לי את הדרך שלי להאמין בו. אבל כמובן... ואני מאוד מעריך את זה. חשב בשולחן אורים. אני מאוד מעריך את זה. חכמים שהם... את עושה חמין בשבת? אם הייתי יודעת לעשות, הייתי עושה. סתם אני צוחק. חבל, אז היא ברמות של אשתי. את יודעת, אשתי השבוע למדה להכין מנה חמה. אגב, היא עברה את הקו פעם... מנה חמה? נשבע לך. היא עברה את הקו פעמיים, לא הסתדר. אבל לאט לאט אנחנו... לא, זה לא חוקי אצלי בבית. מנה חמה זה לא חוקי אצלי בבית. מונוסודיום? את לא בעד מונוסודיום? לא. לא, זה לא נכנס. יש אישור למה נכנס הביתה. כן, צודקת. תגידי, יעלי, על מה את עובדת עכשיו? איזו יצירה את מכינה לנו? אז זהו, את האמת שאני בהתאבות של אלבום ראשון, ולמעשה כל שיר באלבום הזה זה בעצם פרויקט מאוד מיוחד, כי כל שיר באלבום הוא בעצם עולם אחר ובפני עצמו, וגם אני עובדת עם הרבה מפיקים. כל שיר מבקש את המפיק שלו, אז אני עובדת עם הרבה מפיקים מדהימים, כמו רוני עברין, אורל אושרת, רן גרסון, סנגי צגל, וכל שיר זה ממש עולם אחר, וגם יש להם קליפים מדהימים, כל אחד... וזהו, אז אני עכשיו עובדת על המתאבל האלבום הזה. יופי, יעלי, תודה רבה. המון בהצלחה. אז נסיים לנו הזמן, אבל אנחנו נשמח להקרין פה כל יצירה שלך חדשה בשמחה ובאהבה גדולה. תודה רבה. תודה לך, יעלי. בהצלחה. יעל שרוני המוכשרת, תודה ויום טוב והצלחה גדולה. ועכשיו אנחנו נצא להפסקונת שמתחברת לחדשות, שמאחריה, בצד השני, אתם תראו אותנו. אין לכם ברירה, כן? כבר חוזרים. מיד חוזרים. טוב חברים, אנחנו ממש ממש ממהרים לרעיון שאני חיכיתי לו שנים עם הדוקטור יאשה בוזגלו. שלום לך דוקטור יאשה בוזגלו. יאשקה בוזגלו, שלום. יאשקה? כן, שלום. מאיפה השם יאשקה בוזגלו? איך יאשקה ובוזגלו הולך ביחד? אמא מרקנית אבא רוסי. נו, מה? אני גדלתי בחריימה, מה? אבל חריימה זה בכלל טריפוליטאי, רק שתדע לך דוקטור יאשקה בוזגלו. מה השאלה בבקשה? הבאתי לפה דוקטור כדי לשאול אותו על החיסונים. מה אתה צריך על החיסונים? חרטה בבונה. אני אמר לך, אתה יודע מה קרה בחיסון זה עכשיו? מה? עזב את זה שאני מומחה למחלות ספרליטיות. בסדר? זה לא קשור. אבל פאפה שלי, גנרל גדול בצבא, אתה יודע מה קרה לי? מה קרה לפאפה? בבקשה, תראה מה קרה לפאפה. מה קרה לפאפה? בבקשה. בוא נראה מה תראי קרה. תראי לו במסך. יש לך תמונה מה קרה לפאפה? כן, תראי לו, עשה חיסון. זה פאפה. זה פאפה, תגיד, זה לאיפה הגענו. רגע, זה מהצד הרוסי? זה היה קצין גדול בצבא. הצבא האדום. עכשיו תראה בבון, בחיים לאכל בטנים. בחיים שלו אבא. רגע, רגע, אבל זה מהחיסון ספוטניק 5, או זה מהחיסון מודרנה, או אסטרזניקה? אני לא יודע, נתן להם שם פוטינג זה. נתן להם פוטינג, פתאום מדבר איתי פאפה, עכשיו... אמרתי, פאפה, מה קרה אותך? למה ככה? אמר לי, אל תשאל, דוקטור יאשקה, עכשיו אני מרגיש מקף. רגע, עכשיו אתה בקשר עוד עם הפאפה הזה, אתם מבקרים אותו? כן, אבל לא עונה, הוא אוהב לשחק עכשיו בעצים, בורח לי אמא. הוא בורח לי אמא, כולי מחפש אותו בזה. נו, אז זה טוב, אז זה חרטה בבומה. אז אתה ממליץ, חס וחלילה, אתה ממליץ מה זה, החיסונים לא טוב? מה השאלה, מה השאלה? החיסונים לא טוב כאילו, אתה אומר? אני אמרתי את זה? אני לא יודע, אני מנסה לשאול. אתה אמרת מה שאני אמרתי? אל תכעס, מה השאלה? דוקטור בוזגלו, אל תכעס, אני רוצה להגיד מה אתה... אדון מנחם, אתה רפא או אני רפא? חבל שלא שאלו את בן שבו מה הוא אומר על פאפה בוזגלו, מה השם שלו? שם נהדר, מה רע בחריימה, קרשופים, אני אכל, מה רע בזה?
עושה, איך זה נקרא, לחם שלכם, פרמה. פרמה, אתה יודע איך אשתי עושה פרמה? חבל על הזמן. לא, אתה לדעתי התבלבלת, אתה פאפה בוזגלו, אתה כאילו ישקה בוזגלו, התבלבלת לגמרי, כי בוזגלו זה מרוקאי, וכל הדברים שאתה אומר זה טריפוליטאים, נראה לי משהו, אתה השתבש מהחיסון. לא, אבל אמא רק מצד אבא. אז בגלל זה, זה עשה בלגנים שם. יש לך עכשיו איזה ניתוח דחוף, כמו שהבנתי. כן. אתה מנתח גופות. כן. בבוקר הגיע לנו ילדה, נשך אותה כלבה זווית, זווית, מצבה קשה מאוד, ואנחנו מקווים שלא תלך לנשום ולהירדם לבד. מצבה יציב אבל. דיברת, חשבתי, הכלבה, הילדה בסדר. נשכה אותה כלבה זווית עכשיו. הכלבה לא בסדר. כן, מצבה חמור, אבל מקווים שלא תלך ספייט לישון. טוב, אנחנו מודים לדוקטור ישקה בוזגלו. ישקה בוזגלו, כמובן. מה השאלה? עכשיו, ישקה בוזגלו, עכשיו אנחנו עוברים לראות סרטון. בבקשה. תודה רבה לישקה, לדוקטור. כבר אמרתי לך שאותי הוא בחדשות, שלא צריך להמיס, למה כל החנויות והסופרים יהיו פתוחים בסגר. מה כל השימורים האלה, ולמה כל הנייר טואלט הזה, בלבש? למה כל הנייר טואלט? אני אעשה, כל פעם אני שומעת את סימן טוב מדבר, אני מקבלת כאב בטן, רצה להשאיר אותי. איזה סימן טוב? סימן טוב מזמן כבר הלך, עכשיו זה גם זו. גם זו לטובה. שומעת? טיטי. טיטי אשתו של חיים הספר. לא, מה יש לה? מה זה, לקחו אותה עכשיו לבית מלון של קורונה. איזה יופי, אבל ידע להם זה. לפחות היא לא צריכה לחבס, לבשל, לגעץ כמוני. כל אחד והמזל שלו, לפחות היא הלכה לבית מלון. לבית מלון, היא לפחות יצאה חיובית, לא כמוך, כל דבר אצלך שלילי, שלילי. מה זה? אמסלם, אמסלם, אני רציתי להתייעץ איתך, אתה מבין את זה? אתה שומע, ואלק, תשמע, שתי כרמלה הלכה אתמול, קנתה לי פקן סיני, ואני אכלתי את זה. זה מסוכן? פקן סיני. בטח. בטח זה מסוכן, מאיפה בא? מסין! מאיפה באה הקורונה מזרובה? מסין! אז מה אני אעשה? כל הלילה כואבת לי הבטן. ורמת. וואו, לך, לך, לך שלא עוזר. לך, לך. אתה בטוח? מה זה, תקוע לנו כמו מטוש בגרון ולחרם. חנה, תמדידי לי חום, תמדידי לי חום. כמה? 35 קר כמו קרח, כמו תמיד. חנה שצריכה איתנו, יש לך שמונה. כן. איזה מצחיק, לויס ספוטה, אתה מכיר את הסרטונים של לויס? לויס! קוראים אחד אחד. בוקר טוב למרוקאי, שאפילו יותר לבן, מרוקאי שיותר לבן ממני אפילו, עד כדי כך. נכון. מה שלומך, יקירנו? מה קורה, לויס? קודם כל, שמחה גדולה בלב, לראות את מני היקר ואת לירן יקוטי, אח יקר, תודה. אחד המוכשרים שאני מכיר. תודה, נשמה טובה. באנו לפרגן לו, יצאנו מפורגנים, כמו שאומרים. לויס, יקירנו, קודם כל, סחטן עליך שהבאת אנשים שאנחנו מאוד אוהבים לסרטון הזה, את יפה לוי, הלא ירשל משנות ה-80, ואת שמוליק ספן. שמוליק ספן. שרלין מורן. היא לא הייתה בסרטון אחר. שרלין מופיעה איתו גם. בסרטון אחר. כן, שרלין מורן. קודם כל, הסרטון ש... קודם כל, בגלל שאני מחובר לסדרה של שנות ה-80, שזה דמויות שפשוט ליפול, אני גם אפילו יפתיע אותך, אני גם בלילה בשידורים החוזרים, אני גם כצופה בזה. וכשכתבתי את ההצגה, כשכתבתי את ההצגה, יצא לי חיבור עם יפה לוי, וככה הביאה את שרלין, ויצרנו פה משהו באמת, בעזרת השם, כשיפתח עולם התרבות, מה שנקרא, אנחנו נגיע לשמח, כי זה מצווה גדולה לשמח את המצווה. כן, ואתה אלוף בלשמח, אתה איש עסוק שקופץ מאירוע לאירוע ומשמח אנשים, כמובן שאתה... לויס בחור מאוד מאוד מוכשר, עשינו... נפגעת מהקורונה כמו כל האנשים בתחום הזה, אבל אתה מפנק את עם ישראל בסרטונים, בלי כן, הפסקה. אני, פשוט, אני אגיד לך, כמו שאומרים, אשרי יושבי ביתך, כולנו יושבים בבתים, אז אני בחרתי... לא להיכנס ל... איך אומרים? העננה שחורה, ומאחר ואני אוהב לגלם דמויות, אז אני עושה את זה תוך כדי פלטפורמה של הסרטונים שאני מריץ, שזוכים באמת לשמח את עם ישראל, התגובות שאני מקבל, שהם נותנים את הדרבון הזה, להמשיך ולעשות סרטונים, ולקחת דמויות מחיי היום-יום,
וככה בעצם הגעתי לכתיבה של הקומדיה הזאת שנקראת משפחה בבידוד, שלקחתי את כל מה שאנחנו חווינו מהסגר הראשון, ופשוט להביא את זה לבמה בצורה יותר קומית ושתשחרר את האנשים מהמועקה הזאת. איזה יופי. רגע, רגע, שנבין, יקירנו. אז רגע, אז הסרטון הזה שראינו, אנחנו רואים כרגע, הוא קטע מתוך הצגה שלמה ממש... שהולכת לעלות, כן. כאילו? איזה כן, יופי. כן, זה, איך אומרים, זה טעימה קטנה מתוך שעה וחצי של קומדיה. איזה יופי. יפה, לויס. אנחנו נרוץ לראות את זה בעזרת השם ברגע שיפתחו האולמות, וזה יקרה בזכות החיסונים שביבי הביא לנו, לא מישהו אחר. לויס. רק ראש הממשלה שלכם, שהוא אוהב אתכם, חולה על מדינת ישראל, הוא הביא את החיסונים. כן, אני ולויס הופענו כמה פעמים גם, וגם עשינו כמה סרטונים ביחד. אני ולירן, היה בינינו חיבור מאוד יפה, עשינו סרטון שהגיע למרוקו. אתה לא תאמין, סרטון של משרד שיתוכי מרוקאי, שפשוט חצה גבולות. לירן יקוד, אני פשוט אוהב אותו, הוא איש מוכשר ביותר. גם אותך, לויס, אתה... אני בדיוק חושב עליך ככה. אני חייב להסכים, אני מנסה לא להסכים, ואני לא יכול, אני מנסה, לא מצליח, אני חייב להסכים. היינו יושבים, ועושים חזרות. בשבילי זה בוקר ממש כיפי, פשוט להתראיין אצל מני הגדול מכולם. אבל לא גדול, אני בגודל רגיל של כולם, אבל הכל טוב. אני רק בלי קשר, אני חשבתי שתשלח עוד סרטונים, אבל אני מזמין אותך, יקירנו, לשלוח לנו סרטונים, ואני אשדר אותם כמעט כל יום, את הסרטונים המצחיקים שלך, אתה יודע, באהבה. זה לא אני עושה לך טובה, זה אתה עושה לי טובה. אתה נכניס עוד הומור לתוכנית שלנו. אמת. אז תעשה לי טובה ותשלח סרטונים, אחי. ויש ממה לצחוק. באהבה. בלי ספק, בלי ספק. ואני גם שכן של הבת שלו, אני מעניין, בגלל איפה סודות. הבת המדהימה שלו. אני רק אגיד, אתמול שמעתי קצת שיחה שלכם על האח הגדול, אז אני אזכיר שאני עשיתי סרטון של רונית. רונית הביביסטית, שזה פשוט פירק את הרשת. כן, אני זוכר. חבל שעוד לא הייתה לי תוכנית. לויס, לא רק הבאת אותה בול, גם המימיקה שלך זה כאילו רונית. נכון. הסרטון הזה זכה בצינור לילה במקום ראשון. ראינו. נכון, זה ראיתי. סחטן עליך, הבעיה שעוד לא הייתה לי תוכנית ולא יכולתי לשדר את זה. אנחנו עושים הכל באהבה לשמח את עם ישראל היקר. זה מה שאנחנו עושים. אשריך, שאלוהים ישמח אותך תמיד, לויס. הצטרפתי ללויס לכמה הופעות שלו, והוא בהחלט מומחה בלשמח ולהצחיק. ואנחנו... אוהבים אותך, לויס. את כל ההצלחה שבעולם. לויס, אחינו היקר, בהצלחה גדולה בעזרת השם עם המופע הבידוד. איך קראת לו? קומדיה שנקראת משפחה בבידוד. משפחה בבידוד. כן, ושכחתי להזכיר שמי שמשחק איתנו גם זה ניסו בוזגלו. אגב, ניסו בוזגלו זה אחד האנשים האהובים עליי, ניסו בוזגלו. איש מוכשר ומצחיק ברמות. אני מת עליו, ואני... לויס, אני חייב ל... רוצה לארח אותו איתי בתוכנית, להגיש איתי פעם אחת, בעזרת השם. ניסו בוזגלו. לויס, אני זוכר שהיינו בהופעה בקריית שמונה. אתה זוכר, בכלל התרבות. נכון. אתה זוכר את ההצגה הראשונה שרצת איתה, הצגה מוצלחת, היינו בקירת שמונה, ואני חייב לפרגן פה ללויס, אני הייתי בקהל, והוא אמר לי, בוא לירן, תראה מה אתה אומר על ההצגה הזאת. ההצגה מורכבת ממרוקאית עם קצת עברית, גם מי שלא מבין מרוקאית, פשוט שחק שמה. אני זוכר רק את הקטע בסוף, לויס, וזה יאמר לזכותך, וחשוב לפרגן, שכל הקהל עמד על הרגליים, ילדים, נשים וטף, כולל הגילאים המבוגרים, בני 70, ומחאו לו כפיים במשך רבע שעה, והייתה הצגה פשוט. לויס מסוגל לגרום לילדים שעוד לא התחילו ללכת פעם ראשונה לעמוד. מני, הצגה שרצנו איתה 3 שנים, ועד לפני שהגיעה הקורונה זה נעצר, להרוס די ז'קלין, הצגה שפשוט פירקה את הקהל. ממש איכותית. איזה יופי. אגב, לויס, לא יודע אם אפשר לראות את התמונה שלו פה, כי כנראה הוא לא שלח תמונה שלו, בלי דמות. שלח את התמונה שלך בלי דמות, אז אם יש, אז אפשר להראות אותה, התמונה של לויס בלי דמות. זה כאילו פעם ראשונה שפגשתי אותו, התחלתי לדבר איתו יידיש, כי הייתי בטוח בן אדם. בדיוק הגיע מפולין על איזה ספינה פולנית, רואה, אבל זה אנחנו, אתה כמונו, אנחנו ככה באשכנזיות שלנו, כאילו, ברור, אני בכלל חושב שאני רוסי, חושב שאני סלובני. בכלל הוא בא עם המשקפיים שלו והז'קט לפנופה, חושבים קוסם. פתאום אנחנו...
וואלה, אני, מה טוב, זה טוב, מה, לוי, זה טוב למוסכים, אתה בא למוסך והם מנסים לעבוד אליך כי אתה כאילו אשכנזי, ואז אתה מביא להם את המרוקאים. לא, בא להם במרוקאים. בדיוק, אי אפשר עלינו. לוי, שהשם ישמור אותך, תמשיך להצליח. אמן, לוי. ותשלח לנו סרטונים, נעלה אותם בשמחה ובאהבה בתוכנית. אהבה גדולה, שתהיה לכם ברכה והצלחה בעזרת השם. אמן, גם לך לוי, אוהבים אותך. שבועיים טוב, שרות טובות, להתראות. אך, לוי, לוי, איזה איש חמוד. אז נצא לפרסומות, ונדבר על לוי בפרסומות. אהלן חברים, תודה שנשארתם, כי אין לאיפה ללכת בסגר ואין לכם ברירה. אין לה לצפות בנו, נכון. ואני כבר רוצה להתחיל את הרעיון עם הקיבוצניק הידוע, שרגה פישמן. שלום לך, שרגה פישמן. שלום וברכה, צופים יקרים, מה שלומכם? שלום, שלום. לא יכולים, אתה יודע שהם לא, שרגה, הם לא יכולים לענות לך. אתה שואל מה שלומכם, אתה לא תשמע תשובה. אני לא אשמע אותם עכשיו. לא. שוי הזלמו, שלא יודע מה זה. כן, בבקשה, אני איתך. שרגה, תגיד לי, אתה חוסנת? אנחנו בשידור עכשיו. כרגע אנחנו בשידור, רואים את זה בכל הקיבוצים בארץ, דרך אגב. יפה. בכל התקם רואים את זה. אז קיבוץ אפונה. אז הורים בדימה. אזורים בדימה. אני אמור להמשיך? כן, אתה, הם לא יכולים... ברעיני קצור. יפה מאוד. תגיד, אני הבנתי שאתה חזק בעניין של השירה בציבור לאחרונה. תשמע, אני אגיד לך, קיבוץ אפונה הוקם ב-1900... אה, קיבוץ אפונה, יש קיבוץ כזה? זה קיבוץ שאני קראתי לו, שאני בין הראשונים שהגעתי לקיבוץ. קיבוץ אפונה הוקם ב-1963. אנחנו הקמנו בעצם את המקהלה הראשונה עם נירית עליה שלום, היא הייתה מנגנת על המצלתיים. חשבתי אקורדיון. אז האקורדיון היה עם אמנואל, לימים עבר לעדנה. אמנואל בחיים אבל? עלי רחמו. יש מישהו בחיים מהלהקה הזאת? נשארה רק דבורה. רק דבורה מכל הלהקה? על מפוחית. אבל יש בעיה. מה? היא לא נושמת עכשיו. וואי, אז איך היא מנגנת? מפוחית בלי לנשום? אז אני נשארתי לבד. אתה יודע, אפשר לחבר למפוחית מכשיר אקמו? שייתן לה פוש למפוחית. אז זהו, קשה לה, קשה לה. היא, שמע, היא בגיל הזהב. היא בת 95. תראה, אני לא אשקר לך. היא עושה לה טיפה דווינים. היא רצה פה, רצה שם. אני רואה אותה בפרדסים. אבל שאומר, בוא לי חזר אותה למפוחית. היא אומרת לי, אין לי אוויר. אבל לעשות את כל הקיבוץ, 200 פעם יש לה אוויר. עזוב, עזוב אותך. עזוב, יצא למוש. בחד דינקה, זה נראה לך נורמלי. מנחם, זה נראה לך נורמלי. אולימפיאדת הקשישים, כן, אתה צריך... אתה לא רגיל לרעיונות בטלוויזיה שלנו, אבל צריך להסתכל למצלמה, הקיבוץ נקרא... בסדר, אני לא מכיר. מה אתה רוצה ממני? מה אתם מגדלים במטעים שלכם בקיבוץ אפונה, חוץ מאפונה? קוקוס תימני. קוקוס... מה זה קוקוס תימני? זה... הוא גם מביא את הטעם המזרחי האותנטי, וגם הטעם הקיבוצי. מה זה? זאת אומרת, הוא מופע והוא מתחבא סביב משהו, אתה מבין? הקוקוס התימני. הוא לבן, הוא לבן כאילו... אני חייב להגיע לקוקוס. כאילו אשכנזי כזה, ותימני מתפרץ כזה. ומנגו... למנגו יש לנו ליצ'י מרוקאי גם. ליצ'י מרוקאי? כן, ליצ'י מרוקאי. קופץ בפה, משהו חדש, פצצות לגבות. זה כמו הסוכריות הקופצות? רק שנייה, מנחם. מחמוד, ג'יבל שוש אווי, פעמיים שאומה, לפפול חמצמש, שוקרן השלמי. אתה רוצה אווי? רגע, אתה מבין, מחמוד הוא כאילו... הוא העובד שלנו, פשוט, הוא בא איתי לכל מקום, כן. כמו תאילנדיה, אבל הוא בא איתי. אז תגיד לו קפה עם שניים סוכר, אני לא אוהב קפה. מחמוד ג'יבל שוש אווי, וחדל סוכר. שוקר לי, זה למוש. אז אני עצוב, תשמע, אני נשאר היום לבד מנחם, אני נשאר לבד. אם חסר לך אנשים ישירה בציבור, אני מוכן לבוא ערב אחד. אני עכשיו מרכיב להקה חדשה. אני מרכיש להקה חדשה, אני לוקח את הדור הצעיר. כאילו, הלהקה הקודמת שלך זה ממש כמו חז"ל, כולם כבר... בדיוק. בדיוק. אז אתה מהשורדים... כן, כן, תשמע, עמנואל היה אגדה, דבורה, נשארה, צביקה. אתה רואה עם המשולש, איך שרו לו, או עם המשולש היה גם... עם הקסילופון? ינקלה, ינקלה. קסילופון, קבעתי למשולש, היית אומר קסילופון, ינקלה. אה, אתה דבר על המשלתיים. אי אפשר לשכוח. ינקלה, אה, חשרה לינקלה. הקסילופון, אני עוד זוכר, עכשיו הקסילופון שלו במה... ינקלה עצוב. יש מוזיאון, נכון? שעם הקסילופון שלו יושב שם במוזיאון. ינקלה לא נפטר. אז מה? אירוע מוחי. כאילו, אז הוא בחיים והוא לא... כן, הוא לא יכול, הוא לא יכול, קשה לו. תשמע, קשה להם כל מה שעברנו ביחד. החזירים, הקרחנה שם בחדר אוכל, זה לא פשוט, זה לא... היינו עושים מופע... חשבתי שקיבוץ אפונה זה קיבוץ דתי, הפתעת. איזה דתי, עזה למושה, עזב אותך. טוב.
תודה רבה לקיבוצניק שלנו. שנדע רק פשרות טובות, תמשיכו לשיר. שרגע, אנחנו מודים לך. דרך אגב, מנחם, ראשו של הגיבוע משהו. צבא אדום. יפה, אז... חבל, חבל לאבד את זה. נכון. אז זה מה, זה קיבוץ צפונה זה בגלבוע, כי מי שרוצה, יש לנו פינת יורים. מזרחית לגלבוע, מזרחית לגלבוע. מזרחית לגלבוע, יש לנו קיבוץ צפונה. נחל שורר. ואם תראו שם, יש שם מלא מאובנים של הלהקה של שרגה, שכולם הפכו לב. יש שם מצבה, אימנואל שלנו. אימנואל שלנו? עם מצלתיים. מצבה בצורת, שתי מצבות שמתנגשות אחת בשנייה, מדי פעם, כן? של נורית ושל המייסדים בית, שמיתי ביחד. סחטן, סחטן. טוב, שרגה, אנחנו... יש לנו כנראה מתראיין על הקו, או שאולי לא, תלוי... אז כן, יש לנו על הקו מתראיין, ולא רק מתראיין. דני! מתראיין שהוא דם מדמי, שהוא נצר לנצרתי, שהוא צאצא לצאצאתי, והנה הוא! דניאל אסיאג! דניאל! גדול, דניאל אסיאג. מה שלומך? אנחנו לא שומעים טוב, כי טוב, זה היה ברור, אתה, כאילו, אם הייתי שומעים טוב, זה הייתה תקלה. בתוכנית שלי, כששומעים טוב, מתקנים את זה מיד. שומעים עם עד טיפה, בסדר. עד טיפה, מלא עד. אפשר לטפל בזה? אני רוצה לדבר עם דניאל. בוא נקרא שפתיים, דניאל. דניאל, דבר איתנו? דניאל? דבר אלינו? 1, 2, 3, 4, 5. וואי, עכשיו בסדר, נשמע לי בסדר. רגע, קיבוצניק שרגה, יש לך משהו להגיד לדניאל? דניאל, אני רוצה להגיד לך, כפר עליך, שימדו ריינה, שאתה שחקן מוכשר, שאתה אחלה בן אדם, ואתה מושבן אלינו לשירה בציבור, בכשלב הקרוב. רגע, תכף הוא יראה לך איזה פסנטרן הוא, ואז אולי תיקח אותו באמת ללהקה שלך, שכולם כבר... אז דניאל מוכשר, דניאל עוד בסטים של שנות ה-80, היה מנגן לנו שם על הפסנטר החשמלי. כן, על כל דבר הוא... ועושה לנו סחרחורת. מה הולך, דניאל? מה קורה? מה איתכם? ברוך השם, אתה טיפלת בילדים, בליאן המתוקה. אגב, יש לי מתנה אצלה ברכב, כבר היא עוד... אני מדבר איתכם עכשיו, תוך כדי מארז דירה. באמת? בדיוק עובר דירה. תודה, דניאל. הנה, אנחנו רואים פה קרטונים. כל הבית, ארגזים. וואו. ארגזים, איזה... כמה אני מכאן... כמה אני מקנא בך, אתה לא מאמין, אני כולי קינה וקנאי וכאב. בשעה טובה, דניאל. בשעה טובה, אבל אני לא מקנא בך, אלוהים ישמור, לעבור דירה, זה דבר כל כך, יואיש, סיוט. יותר סיוט מזה זה לעשות. כן, לא, סיוט יותר גדול זה שיפוץ גדול בבית שאתה גר שם. זה, אני מבטיח לך, את זה אל תעשה אף פעם. זה, באמת, אתה מאבד את הטעם לחיות כמו קורונה, אין טעם, אין ריח. אז מה, דניאל, רגע, אז בתוך כל הבלגן הזה שאתה נמצא בו, אני... העברתי לך את שרבית הכתיבה, אתה יודע, זה רק אחד בכדור, אני רוצה שתדע, רק אחד בכדור הארץ, הייתי מוכן להעביר לו את שרבית הכתיבה של שנות ה-80, וזה דניאל אסיאג. אני לא אומר את זה סתם, כי דניאל הוכיח מה שלא האמנתי שיכול להיות, שמישהו יכול לכתוב את הסדרה הזאת, כמובן בעזרת אבא שלו, שלום, בתמיכה וסיוע ועוד ועוד, אבל לא האמנתי שמישהו יכול לכתוב את הסדרה הזאת. ממש כאילו אני כתבתי, אני מרגיש ככה. אז אני רוצה לשאול אותך איך אתה... בכתיבה של העונה השישית, איך אתה מסתדר תוך כדי מעבר דירה? מה, אתה נורמלי? תענה לנו. קודם כל, תודה רבה, ואנחנו עובדים על זה סביב השעון, וכמובן... יחד עם אור כהן, אור כהן וליאור פריד, כמובן, שהם ממש מוכשרים. עוזרים לו בכתיבה, אחיינים שלי. אבא שלי שמפקח על הכל מלמעלה, והלב של ה... של הדבר של לכוון, וכמובן משתמשים בכל הבסיס והשפה שאתה הנחת, ומנסים לבנות את זה כמו שצריך, ולגבי המעבר דירה, להפך, זה נותן לי תירוץ. וואלה, ככה, נשמע, דניאל, ככה עשיתי במעברי דירה, ילדים היו קטנים, אני אומר למיכל ולחמותי, אניטה, שתחיה. אני שומר על הילדים, לוקח, אני לא הולך לבנות עם הילדים בלונה גל, לונה זה, לונה פארק, כל מה שמתחיל בלונה, לוקח את הילדים ומורזות. אני שומר לך על הילדים. כן, אז זה... לרכב על התירוץ. אני יושב עם הלפטופ ואני עסוק. כן. לפעמים, עד כדי כך, לפעמים הילדים היו חוזרים בבית הלבד, ואבא לא רוצה לרדת מהמתקן. כן. רמות כאלה, כאילו. עד כדי כך. אז רגע, בנוסף, דניאל גם, הוא גם כותב לאבא שלו בין הכותבים את הקטעי סטנדאפ של התוכנית שמחר בערב משודרת ברשת 13,
שזה סטנדאפ ניישן. אז גם לזה הוא מוצא זמן. איך זה עובד לך? איך אתה נהנה, אתה זה? זה מטריד אותך שאתה צריך לעבור, לקפוץ מסדרה לכתיבת סטנדאפ? האמת שאני מרגיש שזה מתדלק אחד את השני, שאם אני כבר כל היום יושב וכותב, אז אני בסוג של מוד, למרות שזה שני דברים שונים, אני כבר כאילו מתחמם מאחד לשני, וזה כיף גדול, אני נהנה מלכתוב 24 שעות ביממה, אני לא ישן כמעט, אבל זה שווה. האמת לא, האמת, אני מבין אותך, אבל כדאי לישון קצת, כי זה טוב לבריאות ולרעננות. הרמב״ם ממליץ על זה אפילו. אני לא עובד בשבת, אז אני אשם בשבת בשביל כל השבוע. אצלנו, יופי, אצלנו במשפחה לא עובדים בשבת. אין ברכה. אבא שלך, שיחיה, אבא שלך שיחיה כבר עשרות שנים, מעל 10 שנים, הפסיק להופיע בשבת, שזה כסף גדול. לא, נכון, להפסיק להופיע בשבת. ברכה יותר גדולה. גם אתה הפסקת, מצוין, ברכה אמיתית. אבל אתה יודע, ברגע שזה כתיבה, אז אתה יכול להגיד לעצמך, טוב, אני רק אכתוב משהו קטן, אני רק אקרא, גם על זה ויתרתי ואמרתי, אני שבת. כל הכבוד. תודה לך, דניאל, שאני כבר לפני 20 שנה, שהתחלתי את העניין של הכתיבה, היה לי כזה לפעמים חשקים בשבת, יש לי, עולה לי דברים לראש, לא, אבל התאפקתי, לא, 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 לא. כמו עם הסיגריות, סליחה. מה אומרים על זה, מני? מה אומרים על זה, מני? מה אומרים על זה? דניאל. מה אומרים אצלנו בשנות ה-80? לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מכל הברכה. יפה, עכשיו דניאל, אני ממליץ לך ככה בשבתות, בין השינה, לקרוא ספר דברים, שזה בהמלצתו של הרב הצדיק יושע יוסף פינטו, לא יודע למה זה... יש לי פה את הספר דברים שקיבלתי ממך, אתה יודע מה זה יצא שזה יצא? ואני כל שבת קורא בספר דברים, בבקשה. בספר דברים שנתת לי, ואני כל... 4 שבתות מסיים את ספר דברים. אני כל שבת קורא לנושא. זה אחיין ממושמע כמו ש... שמע, ריגשת אותי, דניאל. כל הכבוד. דניאל, אחד הבחורים החמודים, אפשר לראות את זה, לא צריך. אחד החמודים שיש, תסתכל. אין על דניאל. ילד... אין על דניאל. ילד מנומס, עדיף, חמוד, טוב לב. ובין הבונוס הוא מוכשר בכל דבר כמעט. אמת. והוא הוכיח לנו שהוא מוכשר בתסריטאות, משהו מטורף. והוא בן אדם. בהופעות סטנדאפ. והבסיס להכל זה... במה? בנגינה, נכון? לנגינה, במוזיקה. ממש מוכשר. ועכשיו הוא יתן לנו איזה קטע שהוא רוצה, לא יודע. אולי תיקח אותו למקהלה של הקיבוץ. תן לנו משהו מהפסנתר, מה שבא לך. חופשי, פרי סטייל. מה בא לכם? משהו קלאסי? מה שאתה רוצה. כן, משהו טוב, משהו שישמח אותנו, משהו שיעשה לנו טוב. אנחנו סומכים עליך. כי אני לא בטוח שקלאסי זה משמח, אתה יודע, זה... נזרום משהו עולה לך בראש, דניאל. מה זה? למה לא שומעים טוב? זה היה מוצרט בגרסה. זה היה גדול, אבל שמענו רק חלקים בגלל שזה נתקע. דבר רגע, דבר שנשמע. דניאל? מה זה? שמענו את הבית הראשון. שמענו חלקים, כי הייתה איזו בעיה. אולי... בדיוק תצא לי הטלפון, יכול להיות שזה ישתלט על הסאונד. תפסיקו להתקשר לדניאל, לפחות לא בדקה או שתיים הקרובות. יש לי משהו בשבילך, תעשה לנו רק את הקטע של... עם הפסנתר של האח הגדול. די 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 די. לא, זה שאתה... אין לך את הקטע הזה מהמופע, מהמופע. יש את המוזיקה שמנסים לעשות ריב דרמטי בבית. נכון. רשת גם החלב שאני רוצה. אני רוצה, אני אוכל גם קונפלקס. ואז תמיד מראים את השמש, יורדת למעלה. כפיים, כפיים. כל הריב הזה על כוס נס.
למרות שהזום הזה היה קצת קשה, אבל שמענו והבנו ואנחנו מתים על הקטע הזה. אלוף, אתה מוכשר, דניאל, באמת. תותח, אנחנו לא נפריע לך עם האריזות. לא נפריע לך, מאחלים לך הצלחה גדולה. הצלחה ודש לאבא. שר, בסטנדה, בכתיבה, במוזיקה ובגידול הילדים. אמן. עם האישה הנפלאה, יניר החמודה. תודה רבה, אהובים, נקיפות. ביי, דניאל. תודה, ובשעה טובה, במעבר דירה, להתראות. ביי ביי. איזה ילד חמוד, איזה בחור חמוד, חבל שלא שמענו מספיק טוב את ה... אני זוכר בסצנות הראשונות ככה, על הסטים בשנות ה-80, איך התחברנו, כמה צחקנו, איזה אדם נפלא הוא, איזה אדם... איזה כיף לראות אותו מניח תפילין על הסט שם. מדהים, באמת. לפני הצילומים. אגב, תדע, הוא כזה מוכשר בניגון, אז היה את הפלאפונים הישנים, לפני האייפונים, שהוא היה עוד ילד, זה ממש צעיר. עם הלחצנים... כן, לא היה כלום, היה הודעות ו... כן, והיה את הלחצנים האלה עם הצלילים, הוא היה מנגן ככה ביד אחת, מה שאתה רוצה. עם הפסנתר, אני זוכר גם. לא, יש את הצלילים של ה... צלילים, והיה זה יוצר נגינה. אז הוא היה מנגן לך מה שאתה רוצה ככה, באצבע. לא, הוא אלוף, הוא מוכשר ממש. מדהים, מדהים, מדהים. שאלוהים ישמור אותו. יש לי פה קטע בטלפון שעשינו... השם ישמור אותו, אמן. יש לנו הפסקונת? אז הפסקונת, ואנחנו כבר שווים. תודה שנשארתם, כי אין לאן ללכת. סגר. אנחנו עדיין מתפעלים מדניאל שלנו, שאנחנו רק יעבור דירה והוא יעבור לנו עם קטע, אבל הפעם שהזום, נדע שהם פנים אלינו ועשה לנו קטע. עכשיו כמה הוא טעוד עכשיו עם הכתיבה של הסדרה, ועם העונה של אבא ומעבר דירה. כל זה רק אמרתי לו, דניאל, אני עובר דירה, אבל אין בעיה, אני אמרתי, אני רוצה איזה קטע, לא, הפסנתר הרוז, אבל אני אפתח את האריזה, אני אסתור את זה ואני אשים את זה, זה מה שהוא עשה על הבוקר, פינה את הכל בשביל הזה, שיהיה לנו בריא. ועכשיו יש לנו על הקו, אפרופו שנות ה-80, אנשים משנות ה-80, שקשורים לשנות ה-80, קובי וקנין, הלא הוא צחי, העוזר של חלבי משנות ה-80. אהלן, קובי וקנין. קובי, מה קורה? צהריים אפשר להגיד, מה העניינים איתכם? כן, צהריים. ברוך השם, אנחנו שמענו, אחינו, שאתה נמצא בתור לחיסון ויש לך פחד, פוביה ממחתים. מה זה פוביה, אחי? אני בהלם, אני רק רואה את הגודל של המחת, נגנב. מה אתה אומר? אני מהאנשים האלה שהולכים לעשות טיפול בנגיד שיניים, אז רודפים אחריי 20 דקות כדי להרגיע אותי ואתה יודע, אבל בסדר, נעבור את זה. כן, אני אומר, תעצום עיניים. טוב, זה לא חדש, אתה לא לבד. תחשוב על דברים טובים, אני לא יודע איך מנחמים אנשים שמפחדים ממחתים, אני צריך לעשות קורס. הם מתבגרים, נחשפים לזה. לא, אבל הוא עוד צעיר, הוא משחק גם כמה, 50. זה לכל החיים. גם הרופא שיניים שלי, שאני יושב אצלו כבר כמה שנים, ברגע שאני מבין שאני הולך להיפגש עם מחת, זה כבר סיוט שלא נגמר. ותדע לך, קובי, אתה אכלת אותה עם המחתים. למה? עשיתי אני את החיסון השני, והיא אומרת לי, אחות, החלפנו את המחת למחת יותר רבה. שבוע שעבר היה יותר דק. אמרתי לה, למה? היא אומרת לי, כן, כדי לחסוך. אמרתי לה, אז אני צריך לאכול אותה עכשיו. דחפה לי, אני הייתי בטוח, זה מעדר, זה לא... תדע לך שהפוביה הזאת יצרה בן אדם חדש, קובי מחת. קובי מחת. כן, קובי מחת, זה מה שיצא מכל הדבר הזה. יקירנו, אנחנו מאוד אוהבים אותך, אתה שיחקת בסדרה שנות ה-80, ואהבנו מאוד את המשחק שלך, ואתה גם אהבת לשחק שם. אני רוצה להגיד כמה מילים לפני שאנחנו נעבור לכישרון המטורף שיש לך, שאנשים לא יודעים עדיין. חלק מהאנשים לא יודעים. אז דבר איתנו ככה על החוויה שנות ה-80. אז קודם כל, תודה ענקית מן הסתם לך ככותב גדול ולשלום. תודה. שלום המדהים, שבאמת עשיתם פה יצירת מופת, ואני בזמנו כתבתי לך גם, ממש בהתחלה בהתחלה, שאתם פשוט יצרתם מה שנקרא, אתם הסדרה הראשונה שיצרה לשון מטבע חדש בישראל אחרי כמעט 40 שנה, ואם תיקח היום כמעט כל סדרה בישראל שיצאה ב-30 שנים האחרונות, ואני אגיד לך, תוציא לי מן המשפט, אתה לא תמצא. תודה. תן לי לעשות דאווין ולהגיד את זה בשפת הזה. קאץ' פרייז, איזה גדול, אתה מחזיק מני יותר עכשיו. קאץ' פרייז, מטבע לשם. למה, מעניין? מעניין למה? טוב, זהו, פרק שנות ה-80 בשיחה הסתיים, כי אנחנו רוצים להתרכז באמת בכישרון הענק שיש לו. תראו לנו רגע, תראו לנו. רבותיי, מה שאתם רואים זה צילומים, צילומי סטילס של
אומן, פשוט אומן. תספר לנו על זה, אחי, אני, אתה מעלה בפייסבוק דברים כאלה, ו... ולא יצא לי לפרגן לך, ומזל שיש את התוכנית המפרגנת שלנו, שזו הזדמנות. מה, מה, מאיפה זה בא? מאיפה בא הכישרון הזה? אז בעיקרון, כשאינסטגרם יצא, אני הייתי מבין הישראלים הראשונים שנכנסו לאינסטגרם, והחלטתי שאני רוצה לייצר תמונות לא כמו שכולם מצלמים. כולם מצלמים שמיים, ים, אנשים, מכוניות, בתים, פרחים, ואף פעם לא מצאתי מאחורי הדבר הזה שום מסר כלשהו. ואמרתי, אני חייב לייצר משהו שיכניס מסר לאנשים דרך התמונות שלי. וכל תמונה שבעצם אתה רואה, אגב, הייתה תערוכה מאוד גדולה בסין, על התמונות שלי שנשלחתי לסין על זה אחיך הגדול שלום מסייק, לפרק שצילמנו שם. כן, אתה היית בהונג קונג תקופה, אני זוכר שאני הייתי בסין ואז אתה היית בהונג קונג, אני זוכר את זה. נכון. אז בסין עשיתי תערוכה מאוד גדולה, ובעצם התמונות שלי מספרות על החיים, מאחורי כל תמונה יש משל לחיים. זאת אומרת, אין תמונה שהיא לא מספרת סיפור. וזה מה שהפך את התמונות שלי למשהו שהוא באמת, מה שנקרא, סוג של ערך מוסף. כי אתה מביט בתמונה עם ראש חתוך לשתיים, אתה אומר, אוקיי, וואו, אבל מה הסיפור? ואז אתה מדבר על הריקנות שיש לנו בחיים מדי פעם, ועל, או על זה שאנחנו מקולפים על ידי שכבות, וזה משהו שהחלט אותי. אז בוא נעשה לך מבחן, יש תמונה מדהימה אחת עם ה... ידיים עם כפפות שמחזיקות אדמה, תראו לנו אותה, מחזיקות פיסת אדמה צמח קטן. וצמח קטן, אני רוצה שתראו לנו את התמונה הזאת, וקובי יגיד לנו מה המסר שאולי לא הבנו, הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו. יש בזה עמוק. במקרה הזה של התמונה הזאת, שזה בתקופת הקורונה, שהקורונה התחילה עם הכפפות הכחולות, שאתה לא יכול לגעת, לממש ולהרגיש בחיים את הטבע, אתה יודע, את האוויר הנקי, אז מתוך הדבר הזה בעצם נוצר עולם חדש. אנחנו אמורים לשמור על עצמנו, וגם בעצם זה שאנחנו שומרים על עצמנו, אנחנו גם שומרים בעצם על הטבע. אז זה איזשהו משהו שהוא... כן, זה יופי, למרות שהראו לנו, הם העבירו לנו את התמונה קדימה, לתמונה עם האצבעות, אצבע נוגעת באצבע, שגם אחת עם כפפה כזאת, ואחת... כן, האצבע שנוגעת באצבע גם, זה בעצם היכולת שלנו שהולכת ונגמרת ב... ולהרגיש את החיבוק ואת ה... אתה יודע, את החום באהבה כישראלים, כמי שאנחנו באמת, אנשים שאוהבים לחבק ולהרגיש, ופתאום יש פה איזה משהו קטן, שאתה יודע, אלוהים שלח אלינו. כן. וואלה, מרשים ומדהים. רגע, תגיד לי, זה מן הסתם, לא נראה לי, יש פה כישרון רב, אבל נראה לי שלמדת צילום. לא למדתי צילום, אני, בוא נגיד, נפתח את זה ככה, אני מגיל 13 למעשה משחק בהצגות, במהלך השנים עברתי לתיאטרון, אחר כך מחזות דרמר, הייתי רקדן, וצילום היה אצלי משהו שהוא ליווה אותי מתקופת הפנימיה, ממש מגיל 13, זה היה פעם הראשונה שקיבלתי מצלמה מאיזה מדריכה, ומשם התחלתי לצלם, ותמיד השתדלתי בצילום שלי לנסות להביע ולהראות לאנשים משהו באמת שונה, וזה מה שאני עושה. בלי ספק. זה הרבה מאוד שנים הולך איתי. ואתה חייב להסביר לי משהו, יש שם כדור הארץ, מה זה, בתוך קסדה או בתוך תיק? אני לא יודע. אני כבר מצאתי ככה איזשהו פירושים הגיוניים לכל דבר, ממש. זה מה שיכול, אתה יכול לחשוב, פותח את הראש. כן. כדור הארץ בתוך מה זה? מה? זה תיק? עם מסכה. מסכה, זהו, לא, נכון, איזה יפה זה. מדהים, מדהים. איזו תמונה. כאילו, טוב, אני הבנתי, את המסר פה אני הבנתי. יש פה מסר ממש חד. כל העולם פה תחת הקורונה. וזה כנראה שזה... אפילו יש שם התמונה, וגם הכל בידיים שלנו. גם. הכל בידיים שלנו. איזה יופי. מדהים. כן, זה... האדמה היא משתיל. אחי, זה השאלה... אל תאבד מאיפה באת. השאלה הכי מתבקשת והכי פשוטה והכי עלובה אפילו מבחינתי. מה אתה אוהב, מה עושה לך את זה יותר, לצלם או לשחק? תראה לי את שניהם. אני אעשה לנו פה, אני החלום שלי והשאיפה שלי בחיים זה בסופו של דבר להיות בימאי ויוצר. משחק זה מה שהולך איתי כל החיים, אבל אני בשנים האחרונות פחות נגעתי בו, ויותר עברתי לצילום. צילום, בצילום אתה יכול להביע את עצמך בצורה באמת יוצאת דופן, אומנם גם במשחק. אבל אם אתה לא נוגע במשחק בשנים האחרונות, אז אתה מכניס פנימה את הצילום שמכניס אותך לפרונט. בצורה אחרת.
ואולי מחזיר אותך עוד פעם. סליחה על השאלה אחי, אבל זה חשוב לי, אני מקווה שהתשובה תהיה חיובית, זאת אומרת, משמחת. אפשר להתפרנס מהצילומים האומנותיים היפהפיים האלה? לא בישראל, ממש לא. לא בישראל? בגלל זה הוא בסין כל הזמן, אתה מבין? טוב, אני מאחל לך שבישראל תוכל, כי האמת זה, אתה יודע, האנשים מצלמים כל יום, היום זה הפך להיות, כל ילד הפך להיות צלם, אבל כשאתה רואה צלם ברמות גבוהות. אומנות, מסר. אתה רואה את האומנות, אין בכלל ספק, אי אפשר לברוח מזה. אני חושב שאולי אנחנו, מבחינה אומנותית, אולי לא כל כך פתוחים לסוג הצילום שאני מצלם. אני לא כל כך... לא, אני חושב שבעולם יש הרבה תמונות ככה, שנותנים להם הרבה משמעות, בצורה שאתה מציג את זה. לא, אבל אני מדבר מבחינת ישראל. בישראל. אז אני אמרתי בעולם, בישראל כנראה שאתה צודק. בישראל נראה לי אתה תצלם עוגה של יום שבת. תצלם עוגה עם כוס יין, זה יעשה יותר אש. כולם השתגעו על זה, אח שלי. או איזה ילדה עם השבת. החמין שיצא לי, יאללה. תעשה ילדה עם השבת. טוב, אחי, אנחנו מה זה מאחלים לך? מאחלים לך שגם בישראל יעריכו את האומנות ה... וגם בעולם, ותניף פירות בעזרת השם. בעזרת השם, ותצליח בכל מה שאתה רוצה, בצילום, במשחק, בבימוי, בכל דבר שאתה מכוון אליו. תודה ענקית. מני, אני רוצה באופן אישי להגיד לך אלף תודות על ההזדמנות המטורפת הזאת שנתת לי להיכנס. יחד עם שלום, כן? יחד עם שלום, אנחנו חייבים להזכיר את זה. הייתה חווה איזו דופן ומהממת. ועכשיו, לא, אתה עשית את כל זה כדי שיהיה לך גב של חלבי, אתה, אני יודע. כן. אולי... סגרת לפני הסדרה את העסקה הזאת. הוא רוצה שחלבי יגן עליו, זה מזמן ש... אולי חלבי יום אחד ישווק לו את התמונות האלה, את הצילומים המדהימים. איך תדע, אולי. אחינו, בהצלחה גדולה. הצלחה, קובי, אוהבים אותך. תודה רבה, תודה. בהצלחה. ביי, מוטי. שבוע טוב. ביי, ביי. להתראות. בא לי את ה... להרים את כדור הארץ ככה, איזה תמונות מדהימות. זאת אומרת, הכל בידיים שלנו, תראה איזה מסר. גם השתיל אהבתי. השתיל עם העץ. לא, האמת שבאמת... תשכח מאיפה באת. אתה יודע, יש נטייה לפעמים... כן, יש נטייה לפעמים לזלזל ביצירות אומנות, להעדיף שתסתכל על המצלמה, כי אתה יודע, זה הפורמט, מה אני אעשה, אחי? אני יכול להסתכל עליך גם... מני הצוואר שלי כפרה. אבל בגדול, יש איזה נטייה, אני גם חוטא בזה לא פעם, מודה. לזלזל בדברים, בצילומי אומנות או ביצירות אומנות, שאתה אומר, אבל יש, זה מעורר, באמת מעורר מחשבה ומגרה את האינטלקט. כן, דברים מדהימים, דברים שאתה לא רואה כל יום. באמת, אין ספק. סחטן, עליק, קובי וקנין. בוא נדבר קצת, כי אנחנו תכף מסיימים, אתה יודע. יאללה, בוא נדבר חופשי. אנחנו יכולים לדבר קצת על זה? לטמה? על מה שאתה... על לטמה? או, זה סוד, איך חשפת את זה? לא, חופשי, אחי! חופשי, אנחנו מדברים על הכל פה. אז אנחנו ככה... על יוחאי, אתה רוצה לדבר על מה? יוחאי, מה שאתה רוצה. אז על יוחאי. תדבר על לטמה, בבקשה. על לטמה, בעזרת השם, מחר אנחנו הולכים לצלם... בעזרת השם יתברך. מחר מתחילים... לצלם סדרה של לטמה. שתרוץ בכל ה... תסביר, מני, זה שלך. סדרת רוחב שתרוץ במהלך כל ה... שמני כתב. שכתבתי עבדכם הנאמן, וכמו שיש בתוכניות אחרות סוג של סדרה קבועה שרץ בכל תוכנית, במהלך כל המערכונים, סוג של סדרה, קומדיה, נקרא לזה בהמשכים, שתרוץ במהלך כל תוכנית של לטמה, שהתוכנית עצמה תעלה בעזרת השם תוך 3 שבועות מהיום. ואת הסדרה שאני מדבר עליה מתחילים לצלם מחר, ואחד הכוכבים שלה הוא לא אחר מאשר, של הסדרה הזאת מאשר. הוא, האיש הזה פה לידי, וגם יוסי וידר וגם איתן בוכריס, ועוד מלא מלא אנשים מוכשרים. אז כן, המון תודה לך, והמון תודה באמת לכל מי ש... ויש טקסט מטורף שם, מצחיק וטירוף. אתמול מני, תקשיב טוב, ישבתי עד שעה 5 לפנות בוקר. וואו. עד 5 לפנות בוקר עם הטקסטים, גם עם יניב והבמאי, ישבתי לפני בהקראות. איזה אנשים, אני עוצר אותך פה בשנייה אחת, כי אני אמרת יניב, אני כאילו, אתה יודע, עבדתי כל כך הרבה בתעשייה, כל כך הרבה אנשים, אני, באמת החבר'ה האלה מלטמה ובכלל מערוץ 20, יש בהם משהו מיוחד, גם החדווה הזאת. אופיר, יניב, כולם. חביבות והנדיבות והרוחב לב, וכיף לעבוד איתם עם יניב, הבמאי, ועם אופיר המפיק של הסדרה. ועם קרולין גליק, אהובה, אהובת לבבי, קרולין גליק, כמה שאני... צוות מנצח, באמת. היא העורכת, וכמובן עם טל גילד, שהוא כותב איתי ביחד.
תותחים אחד אחד, תמשיך. אז אנחנו מצלמים, מחר מתחילים בעזרת השם, ככה עברתי על הטקסט, קראתי, שיננתי, התלהבתי, ואני הולך לעוף על זה. הולך לאכול את זה. מה אתה חושב? תגיד, אנחנו לא נדבר על הדמויות. אנשים חושבים שפה יש איזה מאפיה, חבר מביא חבר, אנחנו... לא, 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 לא. כן מביאים חברים, אבל שכל אחד מהם תותח בתחומו. בדיוק. אני תמיד, אני אמרתי לך את זה גם, מני, כמה וכמה פעמים. הרי אמרתי לך את זה שאתה שליח פשוט נאמן. הרי אם באמת השחקנים שהיית מביא לא היו חלילה עוברים מסך, הקהל היה מביע את דברו, אבל אתה רואה שבאמת כל מי שהבאת, אתה הצדת אותו באמת בפינצטה, ברוך השם, וכל אחד באמת הוכיח את עצמו, והביא את התוצאות העובדתיות שהסדרות שלך עומדות באמת בפרונט. אז ברוך השם, הכל נעשה בצורה מקצועית. אנחנו נצלחה גדולה לכל שחקני... אין פה קרחמה, מוטי, כן קרחמה. לכל שחקני לטמה, וקרוב נפציע ונפתיע עם סאטירה ימנית, בלי, באמת, בלי חשבון, נטולת פניות, שיש לה אמירה מאוד מאוד חזקה, בדרך קומית, שמדינת היהודים שייכת, קודם כל היהודים, כן, כן, ואנחנו נעשה כל דבר שזה יישאר ככה, בדרך הקומדיה גם, והסאטירה, שכולנו התרגלנו לסאטירה מצד אחד, מצד שמאל כמובן, שבועטת ונושכת את צד ימין, אז זה הולך להשתנות, ואנחנו נעלה פה מעט לעט קטעים מתוך התוכנית, ונפיץ ונפציץ, ושהשם יתברך יהיה איתנו. אמן. כי בתוכניות אחרות הם לא מאמינים בשם יתברך. השם ישמור. פה התוכנית שלנו, כולנו מאמינים בשם יתברך, כי בלעדיו, מה אנחנו, מי אנחנו, אין לנו כלום בעולם הזה. הוא אחראי על כל הטוב. אז שיהיה אלף בהצלחה. יש לנו עוד קצת... כמה יש לנו עוד זמן? שתיים להעביר, אז אני רוצה... אתה יודע, היום לא היה את הפינת הישראלי היפה, כי קשה מיום ליום אתה... יש המון ישראלים יפים, כן, אבל פשוט... אבל הקורונה משפיעה. לא, גם הקושי, אתה יודע, נקרא לזה, לארגן וזה, זה לפעמים לא יוצא, לא מצליח כל יום. אבל יש לי רשימה של ישראלים יפים שאני יכול לדבר עליהם. טובה. אז אני אדבר על אחד מהם שהזכרתי אותו מקודם. יניב אבוטבול. יניב אבוטבול, שהוא כבר אח, ממש חבר אח, אותו הכרתי לפני כמה שנים טובות, כשהתחלתי להתעסק בענייני גמ"ח, והקמתי איזו קבוצת גמ"ח בוואטסאפ, והוא בפייסבוק, אמר לי, כל דבר, יש לו חברת שליחויות במרכז, אם אני לא טועה, נתניה, אזור נתניה, יש לו חברת שליחויות, והוא אמר לי, כל דבר, משפחות נזקקות, הובלות, זה, זה, כל עניין, אני לשירותך 24/7 יומם וליל, ובדיוק ככה היה. ויניב אבוטבול, הוא לא רוצה בכלל שאני אזכיר את השם שלו ואת החברה, כי הוא פשוט עושה הכל לשם שמיים, אבל אנחנו... אבל צריך ללמוד ממנו הרבה, באמת, באמת שכל אחד יעזור ויעשה את זה. הוא עושה לי גם את הדבר הזה באהבה, אתה יודע, לשם שמיים, את הנושא הזה של ספר. אשריך יניב. אשריך יניב, שהוא... כל מי שמזמין פונה אליי ומבקש ספר דברים, בהוצאת הרב הצדיק יושיע יוסף פינטו, שהשם ישמור אותו. אמן. אז יניב אבוטבול מגייס את כל הכוחות שלו, ובלי לשאול שאלות, כל, לא משנה כמות ההזמנות, והוא עושה את הכל בחינם, ולא מוכן לשמוע על שקל של לשלם לו. איש נדיר ומדהים. יניב אבוטבול, אוהבים אותך. שפו. תודה רבה, ותלמדו ממנו בעלי עסקים, איך איש עסקים מתנהל, רצון טוב ואהבת אדם. ואנחנו אוהבים אתכם, ואני אוהב אותך. היה לנו כיף, מני, אני אוהב אותך, היה לי כיף, ממש מעניין. ואני אוהב את חיילי צה"ל מאוד מאוד, ואני מחבק את שוטרי ישראל, ואני אוהב את הצופים, ותודה שצפיתם בנו, ואני מאחל לכם את כל הטוב הקיים. אמן. נתראה בעזרת השם יתברך. מחר, באותה שעה, זאת אומרת, 10 עד 12. ביי. ביי ביי.